טוב. אחרונים, בואו תצטרפו אלינו, שבו. מי שמחפש כיסא, יש פה מלפנים. בוקר טוב לכולם ולכולן. אני דנה סבורי הדר, ונפלה בחלקי הזכות להנחות את הדיבייט הבוקר הזה. מיטיבי הזיכרון בביניכם בטח זוכרים שהמועד המקורי שבו הזמנו אתכם היה 13 ביוני, יום שיזכר לעד בהיסטוריה כיום התקיפה באיראן, ששיבשה קצת את תוכניותינו, ונאלצנו לדחות את המפגש, דחינו אותו להיום, and here we are, נמצאים כאן יחד ושמחים להיות איתכם ועם המתדיינים שלנו. הדיבייט הבוקר יערך ברוח מסורת הדיבייטים האינטלקטואליים שהתקיימו לאורך ההיסטוריה בין הוגים בתחום הפילוסופיה, ואנחנו נקדיש אותו לשאלה כיצד יש להבין את הנפש האנושית. האם יש להבינה כמרחב מתוכנן ומובנה, המתנהל לפי תוכנית פסיכולוגית בעלת חוקים פנימיים וסדורים, או שמא כזירה של יצירה תמידית, חיה, בלתי צפויה ומעוררת השראה. במילים אחרות, השאלה שתעסיק אותנו הבוקר היא שאלת מיליון הדולר, מהי הנפש? מהי מערכת ההפעלה של הנפש? מהו המנגנון הסודי שעלינו לפענח כדי להבין את פעולתה, וכנגזרת מכך גם להבין כיצד פועל הטיפול הנפשי בהביאו החלמה ומזור לנפש פצועה. לכל אחד משני המתדיינים שלנו יש תשובה שונה לגמרי לשאלה הזאת, וזה הזמן להציג אותם בפניכם. אז מחד גיסא, נמצא איתנו פרופסור שלמה מנדלוביץ', פסיכיאטר, מנהל המרכז לבריאות הנפש שלוותה. בעבר עמד בראש התוכנית לפסיכותרפיה באוניברסיטת תל אביב, פרסם 5 ספרים בתחום הפסיכותרפיה הפסיכואנליטית ומאמרים רבים בתחום. עיקר עניינו של שלמה הוא בממשקים שבין פסיכותרפיה פסיכואנליטית, פילוסופיה וסוציולוגיה, עמוק מנים. שלמה יציג בפנינו טיעון לפיו אופן הפעולה של הנפש הוא ורטיקלי, אנכי, מבוסס על מבנה רב שכבות של הנפש מן ההוויה השוכנת בעומקה, עבור דרך החוויה, רגש, מחשבה ועד לפעולה שנגלית לעין בהתנהגות שלנו. ומאידך גיסא, דוקטור בועז שלגי, פסיכולוג קליני, מרצה בתוכנית לפסיכותרפיה בפקולטה לרפואה באוניברסיטת תל אביב, ועמד בעבר בראשה. במסגרת הזו הוא הקים וניהל במשך עשור את תוכנית הדוקטורט, פסיכואנליזה וממשקיה, שפעלה בשיתוף עם המדרשה לתארים מתקדמים בפקולטה. בועז הוא עורך ראשי של שיחות, כתב עת ישראלי לפסיכותרפיה, והוא הפסיכולוג הראשי של עמותת נט"ל, עמותה שידיה עמוסות בעבודה בשנתיים האחרונות, וגם בועז פרסם ספרים ומאמרים רבים בכתבי עת בינלאומיים בנושאי התמחותו. בועז יציג בפנינו טיעון התומך בתפיסת אופן הפעולה ההוריזונטלי, האופקי של הנפש. אין כאן סדר של שכבות שמונחות אחת על השנייה, אלא ציר אופקי שהמרכיבים השונים בנפש מתפרצים בו ללא סדר היררכי מסוים. מובן שההבדלים בין אופן הפעולה האנכי והאופקי משליכים גם על הבנת מערכת ההפעלה של הנפש ועל משמעות תהליך הטיפול הנפשי. במהלך השעתיים הקרובות, כל אחד מהמתדיינים יקבל הזדמנות להציג את עמדתו ולנסות לשכנע אותנו שהוא צודק. בשלב הראשון, כל אחד מהמתדיינים יקבל חצי שעה להציג את תפיסתו. לאחר מכן אנחנו נעבור לשלב התגובה, 10 דקות לכל מתדיין להגיב לחברו. לאחר מכן אנחנו נפתח לשאלות מהקהל, ובסוף המפגש אתם תוזמנו להצביע ברגליים ולהכריע בדיבייט. ושימו לב, אני אחזור על ההוראות בסיום, אבל כדי שכבר תתחילו להתרגל לרעיון, באולם הזה יש 2 שבילי יציאה, ימין שלי ושמאל שלי. מי שיחליט שמי ששכנע אותו הוא שלמה, יצביע ברגליים ויצא דרך השביל שלימיני.
מי שיחליט שמי ששכנע אותו הוא בועז, יתכבד ויצא מהשביל שלשמאלי, וככה נוכל להכריע סוף סוף בדיבייט. שלמה או בועז, בועז או שלמה, ונכריע את תוצאות הדיבייט. אז לפני שנצלול אל הדיבייט הזה, אני מבקשת לומר רק עוד מילה אחת לטובת המתדיינים שלנו שניהם, על עצם ההחלטה לקיים דיבייט בימים כאלה שבהם כל מי שמחזיק בדעה אחרת משלנו נחשב ומסומן ישר כאויב. בימים כאלה שני חברים שחלוקים בעניין מאוד מאוד יסודי ובסיסי בתפיסת העולם ובמקצוע שלהם, שמצליחים לקיים לגביו דיבייט בצורה כל כך מכבדת, ואני מלווה את התהליך הזה כבר כמה חודשים ורואה כמה כבוד ואהבה הדדית יש פה סביב מחלוקת אמיתית שרבים עליה ברצינות, זה ממש מעורר השראה והתפעלות, שלא לומר שזה מעניק מודלינג לכולנו. וברוח הזו נזכרתי בשיר של אווה קילפי. אווה קילפי כותבת בשיר סוף כל סוף. סוף כל סוף הראה שפגשתי אדם שאהב אותם דברים כמוני. סנוניות, עטלפים ובתים שוממים, את הדרך המשובשת והעשב הגבוה, את בריכת היער, ערפל ובדידות, ומטבע הדברים היינו עקביים, לא יכולנו לסבול איש את רעהו. אז אווה קילפי עומדת על זה שלהיות עם אדם שדומה לך וחושב על כל דבר כמוך עלול להיות חוויה מתסכלת, וניקח מזה שבועז ושלמה הם חברים למרות ואולי אפילו משום שהם חושבים אחרת על העולם. בטרם נפצח בדיבייט ונאחל הצלחה לשני המתמודדים שלנו, אני אוסיף שהבוקר הזה, מעבר לכך שהוא דיון אינטלקטואלי, מרתק בין שני הוגים מובילים בתחום הטיפול הנפשי בישראל כיום, הוא גם הזדמנות להשקת תוכנית אלומות. אני אחזיר אתכם ללוגוים פה. אתם רואים את הלוגו של אלומות, ידע, יצירה ומנהיגות בפסיכותרפיה פסיכואנליטית, תוכנית שהיא פרי שיתוף פעולה של המרכז לבריאות הנפש שלוותה וקופת חולים כללית, שגם שלמה וגם בועז הם ממייסדיה ומוביליה. ובהזדמנות הזו, אם הזכרנו את אלומות, אני מבקשת להודות מאוד מכולנו כאן על הבמה להילה אטיאס אלמגור. אכן, התשואות במקומן. הילה היא מנהלת קבוצת הומיה וחברה בצוות הנהלת תוכנית אלומות, ובלעדיה האירוע הזה פשוט לא יכול היה להתרחש. אז הילה, תודה רבה לך על תשומת הלב לכל הפרטים הקטנים ועל זה שגרמת לכל חלום להתאפשר. תודה מכולנו. ועכשיו לדיבייט. אז ראשון יעלה ויבוא שלמה. שלמה, 30 דקות, תשכנע אותנו. נעבור את זה לשחרור? כן. בוקר טוב. אנחנו פה כי זה כיף לנו, נכון? כשהייתי בן 24, סיימתי עבודת מחקר בתחום האימונולוגיה, תורת החיסון, והייתה לי בעיית תגלית. ניתן לייצר נוגדנים שיודעים לעשות כל מיני דברים מפתיעים, וביניהם לפרק חומרי לחימה כימיים. נשמע לכם לא ממש מעניין, אבל השנה הייתה 1988, ואתם מוזמנים להיזכר. באותו זמן חשבו שלעיראק יש מאגרי נשק כימי, והמחשבה שאולי ניתן לחסן את כל האוכלוסייה באופן שינטרל נשק כימי, הייתה בשתי מילים, mind blowing. בשביל להתקדם בפרויקט הסודי שלי, הייתי אמור להיכנס למעבדה בארצות הברית שידעה לעשות דברים כאלו, אבל הייתי חייב להיות במסווה. ככה ממש. לא עתודאי חנון שלומד רפואה במסגרת צה"ל, אלא כמו שיאמרו המקצוענים, undercover. וככה החלטתי להציע את שירותיי הטובים למוסד. החלטתי להיות מרגל. באותה תקופה הכל היה בעיתון, זה לא כמו היום. כתבתי למוסד מכתב, ואחרי מספר שבועות הוזמנתי לרעיון. דירה פשוטה,
ברחוב שלמה המלך 36, לא משרדי המוסד, לא בסיס ביטחוני, דירה פשוטה בתל אביב, כמו שעובדים מרגלים אמיתיים. הגעתי בשעה היהודה, כניסה תחובה, קומה שנייה, דירה 6, נקישה בדלת. מולי עמד גבר בשנות ה-60 המוקדמות לחייו, ובלשון המעטה לא מי שציפיתי לפגוש. כפכפי גומי של פעם, מכנסי חקי קצרים, גופיית סבא לבנה שהייתה קטנה בלפחות 2 מספרים, משקפיים עבות מסגרת ושיער לבן פרוע. אני שלמה, באתי לרעיון. האיש התבונן בי במבט עייף ושאל, אתה למכונת כביסה? חשבתי לעצמי שבטח לסוכני המוסד יש דרך טיפה מוזרה להתחיל רעיון. מכונת כביסה זה בטח קוד למשהו. אמרתי, תגיד, אני במקום הנכון? שלמה המלך 36, קומה 2, דירה 6? אתה במקום הנכון, הוא אמר. ומכונת הכביסה הנוזלת שלי ממש צריכה אותך. התחלתי לענות, אני פה בעניין אבל אז נתקעתי. היססתי איך לציין את עילת המפגש, שהרי בענייני ריגול עסקינן. אמרתי, אני פה בעניין ביטחוני. הוא התבונן בי. אני חושב שלקרוא למכונת הכביסה שלי עניין ביטחוני, זה קצת גדול עליה, אבל זה ממש העסק שלך. הצצתי לדירה פנים, הדירה פשוטה, שלא ממש נראתה קשורה לחיסון הפלאי ומכריע מערכה שהיה לי ביד. אני חושב שיש פה בלבול, אמרתי. ארכי המרגלים בגופיית הסבא התבונן בי משועשע. חזרתי שוב. אני חושב שיש פה בלבול, הסתובבתי והסתלקתי. ורק בדרך חזרה באוטובוס הביתה, עלה בדעתי שבעצם עברתי, כלומר לא עברתי, את מבחן הקבלה למוסד. לא נחישות, לא גמישות, לא יצירתיות, לא סטגלטנות, כל מה שבאמת צריך בשביל להיות מרגל, פשוט לא היה שם. נכשלתי. ואז הכרזתי לעצמי, זה פשוט לא אני. וכך חלומות הג'יימס בונד שלי נגוזו לתמיד. סיפור אמיתי. כשאנחנו אומרים לעצמנו, זה פשוט לא אני. כשאנחנו אומרים לעצמנו, זה פשוט לא אני. למה בעצם אנחנו מתכוונים? ב-25 דקות הקרובות אני אבקש לשכנע אתכם שהנפש היא הרבה יותר מסודרת ממה שאתם חושבים. יש לה מימד ראשיתי, תשתיתי, משהו שהיא מתחילה ממנו, משהו שהוא פשוט כן אני. ומעליו בנויים מימדיה השונים. נכון, הנפש היא נורא מסובכת, נכון, יש בה אזורים לא ברורים שאי אפשר לנסח אותם ואולי אפילו אי אפשר לחשוב אותם. אבל עדיין יש בנפש התחלה ויש בנפש סדר. והנה טענתי. בשביל לחיות חיים ראויים, חיים שהם בבעלות ובאחריות שלנו, חיים שבהם אנחנו קובעים מהם החיים שלנו בשביל עצמנו, ובשביל לאפשר למטופלים שלנו לחיות חיים ראויים, אנחנו חייבים להכיר את ראשיתה של הנפש ולהכיר את האופן שבו מימדיה השונים מסודרים. על מנת לתאר לכם מהי התשתית של הנפש ומהו הסדר של הנפש, אני חייב לספר לכם איך היא מורכבת. זה מה שיש לכם פה. כל טריק נאלח בשביל לזכות בדיון הזה הוא בסדר. הכי למעלה נמצאות הפעולות שלנו, מימד הפעולה, מה שאנחנו עושים בעולם. אתם עכשיו יושבים כאן בבית ציוני אמריקה. זאת הפעולה. שלמה 007 הולך למפגש עם סוכן מוסד, ואחרי שיח קצר פשוט מסתובב והולך. זהו מימד הפעולה של סיפור התגייסותי למוסד. מתחת למימד הפעולה נמצא מימד המחשבה. המחשבות שמניעות אותנו לפעולה. אנחנו פועלים כמו שאנחנו פועלים בגלל שאנחנו חושבים איך עלינו לפעול. סוף מעשה במחשבה תחילה. בגלל שאתם חושבים משהו מסוים, לדוגמה, שהבוקר הזה יכול להיות מעניין, או אתם קצת פוחדים להבריז לבועז ולי, בגלל זה אתם יושבים פה. לשלמה 007 ברור מחשבתית שמשהו ישתבש, שהוא פשוט לא במסלול. שלמה מפעיל מימד שכלתני, המוגדר מחשבתית על ידי התבונה, ולכן הוא פועל. הוא עוזב את הדירה העלומה ברחוב שלמה המלך.
מתחת למימד המחשבה מצוי מימד הרגש. מה שאנחנו מרגישים כלפי אנשים אחרים בעולם. אנחנו חושבים כמו שאנחנו חושבים בגלל דפוסי היחסים המוקדמים שלנו. דפוסים רגשיים שמלמדים אותנו לחשוב כמו שאנחנו חושבים. The heart leads and the mind justifies. דפוסי היחסים שלכם לימדו אתכם להעריך אנשים. יש בכם דפוס רגשי שתומך בזה שאתם מעריכים אנשים שיקרים לכם. ובגלל שאתם מרגישים את הערכה הזאת, אתם חושבים שראוי שתהיו פה. ובגלל שאתם חושבים שראוי שתהיו פה, אתם פה בבוקר. שלמה 007 מאוכזב. דפוס היחסים הרגיל שלו, של מה שאני מצפה מהאחר מתממש, נשבר. במקום סוכנת יפהפייה מופיע בן גוריון ורסיית 1989. ולכן הוא מאוכזב. האכזבה הזאת שהוא חש כלפי מישהו פוגש, גוזרת מתוכה את המחשבה, וואלה, משהו השתבש פה. והדבר הזה גוזר מתוכו את הפעולה של לקום וללכת. מתחת למימד הרגש יש את מימד החוויה. בעוד שרגש מכוון החוצה לאנשים שמסביבנו, מימד החוויה מכוון פנימה, לאופן שבו אנחנו חווים את עצמנו. אנחנו מרגישים רגשות כלפי אנשים אחרים מכיוון שאנחנו חווים את עצמנו באופן מאוד מסוים. אנחנו רואים את העולם הזה לא באמת כמות שהוא, אלא כמו שאנחנו רואים את עצמנו. בסיטואציות לא מאיימות, אתם חווים את עצמכם מתעניינים. בגלל שאתם חווים את עצמכם מתעניינים, אתם פתוחים לשפעל רגש של הערכה לאחר, ולכן אתם חושבים שכדאי להיות פה, ולכן אתם פה. שלמה 007 חווה עם עצמו בלבול ותדהמה. המהומה הפנימית הזאת שהמרגל הלא ממומש חווה היא מכרעת. והחוויה המכרעת הזאת שהוא מרגיש עם עצמו של מה שקורה פה, גורמת לו להרגיש אכזבה עמוקה כלפי האיש של מכונת הכביסה. והאכזבה הזאת גורמת לו להבין ולחשוב שמשהו ישתבש, ואז הוא קם והולך. מתחת לכל המבנה המפואר הזה, מתחת לפעולה ולמחשבה ולרגש ולחוויה, שם נמצאת הראשית. מימד ההוויה, מי שאנחנו. התשתית הסמויה, המתמשכת והיציבה של הנפש שמגדירה את מי שאנחנו ומגדירה את תחום אפשרויותיה. ההוויה היא הקנבס, עליה מצויר הציור שהוא הנפש שלנו, או אולי הסולם המוזיקלי שעליו נכתבת מוזיקת הנפש שלנו. באופן מתמשך, כל אחד מכם הוא כנראה אדם פתוח, סקרן, שואף ידע וחובב אתגור. ובגלל זה אתם חווים את עצמכם עכשיו, מתעניינים, חוויה. וזה מאפשר לכם להעריך את הניצים בדיבייט הזה ולצפות מאיתנו למשהו, זה רגש. ולכן אתם חושבים שכדאי לכם להיות פה, מחשבה, ולכן אתם פה. ושם, במימד הבסיסי ביותר, שם שלמה 007 קורס. המימד הראשיתי הזה שבו שלמה היה אמור להגדיר את עצמו כמרגל, שכאילו הריגול הוא חלק אינטגרלי ממנו, פשוט חסר. וכשהוא נמצא באוטובוס שמסיע אותו הביתה, לא באסטון מרטין של ג'יימס בונד או של מי שזה, אז הוא מכריז לעצמו, זה פשוט לא אני. הוא מצעיר שאין לו את ההוויה הזאת של להיות מרגל, ומכאן הכל קורס. בגלל שהמרכיב התשתיתי הזה, ההווייתי הזה חסר, בגלל שעל הקנבס או על הסולם המוזיקלי של שלמה אין את המרכיב של שלמה המרגל, נולדת חוויה של בלבול ותדהמה, נוצר רגש של אכזבה, נולדת מחשבה שמשהו מאוד עקום קורה פה, ונפעלת פעולה. הולכים הביתה. והנה לכם הפן המימדים במלוא תפארתו. הוויה שמולידה חוויה, שגוזרת רגש, שמתנסחת במחשבה ומתבטאת לבסוף בפעולה. ואם תשאלו למה דווקא זה סדר הדברים במפל, אומר לכם מאוד בקצרה שככה עובד המוח שלנו. כלומר, כשפועלים את סדר הפעלת המערכות המוחיות השונות, זהו סדר הדברים. ההוויה פעילה ללא הרף, ללא הפסק, היא מפעילה חוויה, זו מפעילה רגש, וזו האחרונה מפעילה חשיבה ולאחר מכן את הפעולה.
מפל הממדים של פעולה, מחשבה, רגש, חוויה, הוויה, או מהכיוון השני, הוויה, חוויה, רגש, מחשבה, פעולה, הוא מסגרת מארגנת חתיכית לפעולות הנפשיות. גם אם מאוד תתאמצו, יהיה לכם נורא קשה למצוא משהו שהוא שני ממדים בבת אחת, או משהו שהוא לא אף אחד מהממדים האלה. קל מאוד לחקור בעזרתה טיפול נפשי. אבל מפל הממדים הוא גם מסגרת מצוינת לסדר את הסוגים השונים של הטיפול הנפשי, ולהסביר דרכו בעצם מה אנחנו מנסים לעשות בטיפול. יש טיפולים שנוקשים על דלת נפשו של המטופל דרך מימד הפעולה. זה בדיוק מה שטיפול התנהגותי, behavioral therapy, עושה. הנחת היסוד של הטיפול ההתנהגותי הוא שההתנהגויות, כלומר הפעולות שלנו, נלמדות וניתנות לשינוי באמצעות עקרונות של למידה וחיזוק. ואם נשפיע על האופן שבו האדם פועל בעולם, משהו ישתנה. אם המטופל שלי, לדוגמה נטוש, סובלת מפחד ג'וקים, ואני מטפל בה בטיפול התנהגותי, אני אפעיל אותה בעולם. אני אחשוף אותה בהדרגתיות לתמונה של ג'וק, לג'וק בצנצנת, לדגם של ג'וק, ולבסוף, זה לא יקרה ענת, אל תדאגי, לג'וק אמיתי. והטיפול כולו יהיה בפעולה, זיהוי התנהגויות בלתי רצוניות, והחלפתן בהתנהגויות מסתגלות יותר. כאשר הטיפול שאנחנו נותנים למטופל מתרכז במימד המחשבה, הוא נקרא טיפול קוגניטיבי, cognitive therapy. הטיפול הקוגניטיבי הטהור מנסה לשנות דפוסי מחשבה, לא יעילים, לדוגמה הכללת יתר או מחשבות קיצוניות ולא מציאותיות, בדפוסים יעילים יותר. דפוסי המחשבה מזוהים, מאותגרים, ובסופו של התהליך הם מאפשרים למטופל להסתמך על דפוסי מחשבה מציאותיים וגמישים יותר. אם המטופל שלנו סובל מחרדת בחינות, אנחנו נזהה את המחשבה האוטומטית שלו, אני אכשל, ואנחנו נמיר אותה במחשבה חלופית ומסתגלת יותר. אני לא בטוח שאני אכשל, אני אתן את המקסימום, וכנראה אני אצליח לפחות בחלק מהשאלות. והוא יבוא אחרת למבחן. הטיפול שמרכז עניינו הוא מימד הרגש, נקרא טיפול בין אישי, interpersonal therapy. הנחת היסוד של הטיפול הבין אישי, של הקשרים ולאינטראקציות חברתיות, השפעה מכרעת על הנפש. שרגש זה מה שקובע. בהפשטה ניכרת המטרה בטיפול הזה היא לסייע למטופל לזהות ולהבין את חיי הרגש שלו, כלומר את הקשרים הבין אישיים שמחמירים את מצבו וגם להתערב בהם. כשמטופל משתבלל באבל עמוק לאחר אובדן של אדם קרוב, הדרך שלנו לחלץ אותו מהאבל הזה היא דרך ברור הרגשות. ברור הרגשות שיש לו כלפי האדם שאיננו, דרך שיתוף רגשי ודרך העצמה בין אישית. שני הממדים האחרונים, ממדי החוויה וההוויה, מטופלים בעיקרם במה שאנחנו מכירים כפסיכותרפיה דינמית. טיפול דינמי מתרכז בייחוד באופן שבו האדם מרגיש את עצמו, לזה אנחנו קוראים חוויה, או בבירור התשתית הסמויה של הנפש, ולזה אנחנו קוראים הוויה. הטיפול הדינמי שואף לאפשר למטופל לחוות את עצמו ולהרחיב את טווח האפשרויות שלו, לשכלל את הבסיס שלו, ודרך זה לאפשר לו להרגיש, לחשוב ולפעול בעולם בצורה טובה יותר. כשנערה שגדלה בתוך משפחה מזניחה ומתעללת נמצאת בטיפול דינמי, נתרכז בשאלות שקשורות לאופן שבו היא חווה את עצמה, חוויה, או לאופן שבו ההוויה המצומצמת, חסרת הביטחון, הרעועה שלה, גורמת לה להיות מישהי. שם, בממדי ההוויה והחוויה, התחולל שינוי העומק הנדרש. והאתגר, חשוב לומר, הוא מאוד מאוד מורכב. ועוד שממדי הפעולה והמחשבה וגם הרגש הם ממדים גלויים, מנוסחים, כאלו שניתן לדבר אותם, הרי שממדי החוויה וההוויה הם המון פעמים מתחת, או אולי לפני, או אולי אחרי המילים. והעבודה שם, בממדים האלה, בממדי החוויה וההוויה, היא מורכבת, היא מאתגרת, והיא דורשת מאמץ יוצא דופן. אז מה יש לנו עד עכשיו? עד עכשיו יש לנו טענה שבשביל לחיות חיים ראויים, אנחנו חייבים להכיר את ראשיתה של הנפש ולנהל את מה שמעליה, ויש לנו 5 ממדים שמסודרים במפל. והנה הקסם. כשאנחנו חוקרים
איך עובד טיפול, בחקירה תיאורטית, בחקירה אמפירית, שאגב מבוססת ברובה כיום על מודלים של בינה מלאכותית, מסתבר שממדי הנפש, פעולה, מחשבה, רגש, חוויה, הוויה, לא רק מתארים את חיי הנפש, אלא גם מסבירים את אופן פעולתה. התועלת הגדולה בלחשוב על הנפש שלנו כמתקיימת בממדים השונים, נגזרת מכך שבין הממדים השונים מתקיימת חוקיות קבועה. ואם אנחנו מכירים את אותה החוקיות, אנחנו יכולים לפעול בעצמנו, או לעזור לאחרים לפעול באופן טוב יותר. וזה הרגע שבו אתם אמורים לשאול. אם באמת יש מודל נפשי שיש בו ראשית, שקוראים לה הוויה, ואם מעליה יש חוויה ורגש ומחשבה ופעולה, ואם באמת יש חוקים המסדירים את מערכת היחסים השונים שבין הממדים, ואנחנו יכולים לנהל את עולם הממדים שלנו, אז בוא שלמה, תספר לנו מהם עקרונות ההסדרה של הנפש. מהם העקרונות שקובעים איך הממדים פועלים בינם לבין עצמם. או במילים פשוטות, תספר לנו איך כל הגשפט הזה עובד. יש 5 עקרונות, הצד השני של הכרטיס שלכם. כל אמצעי נהלך, מקובל פה, כולל כרטיסים בו אז. יש 5 עקרונות שמסדירים את מערכת היחסים הפנימית שבין הממדים, שקובעים איך הוויה גוזרת חוויה, גוזרת רגש, גוזרת מחשבה, מולידה פעולה. והאמת, הם די פשוטים. העיקרון הראשון קובע שבכל רגע נתון אנחנו יכולים להסב את תשומת הלב שלנו רק למימד אחד. ברגע זה רובכם נעים סביב מימד המחשבה. אתם מנסים להבין מה הטיעון שלי. אבל אם תהיה הזקה, כולנו נרוץ, מרחב הפעולה, כולנו נרוץ למרחב מוגן. אף אחד מאיתנו לא יתעסק יותר במחשבה, אלא בפעולת הפינוי. בכל מה שנוגע לקשב שלנו, אנחנו ברגע נתון one trick pony. העיקרון השני קובע שבתנועה בין הממדים אי אפשר סתם ככה לדלג על מימד. אם תהיה הזקה וכולנו נרוץ למקלט, מימד הפעולה, בשביל לברר איך אנחנו חווים את עצמנו, שזה מימד החוויה, נעבור למימד המחשבה, אנחנו נחשוב על זה שהזקה זה Q, זה רמז לרוץ למקלט, אחר כך למימד הרגש, אני סומך על מי שמפעיל את ההזקה, הוא כנראה יודע מה הוא עושה, ורק אז נוכל להגיע לשאלה איך אנחנו חווים את עצמנו. ואם אתם חושבים שאתם קופצים על אחד מהמימדים, תעצרו שנייה ותגלו שעברתם, לפעמים נורא בחטף, לפעמים אפילו לא באופן מודע, על מימד שאתם חושבים שקפצתם עליו. העיקרון השלישי קובע שבשביל לזוז ממימד למימד, חייב להיות גירוי מסוים. משהו צריך לקרות. הזעקה תוציא את כולנו ממימד המחשבה למימד הפעולה. וואטסאפ שתקבלו מאחד מהילדים שלכם, אבא, תתקשר דחוף, יסיט אותנו ממימד המחשבה למימד הרגש. דאגה גדולה מאוד לילדים שלנו, שבסך הכל רוצים לשאול אם השניצלים במקרר הם תקינים. אנחנו לא זזים ממימד אם לא קורה משהו שמזיז אותנו בו. העיקרון הרביעי שעליו אספר לכם יותר בהמשך, כי הוא המרתק שבין החמישה, נקרא עיקרון המשיכה ההדדית, עוד מעט נדבר עליו, והעיקרון החמישי קובע שבריאות נפשית, שסתגלתנות דורשת תנועה בין הממדים. ואת זה אני מניח, האינטואיציה שלכם בוודאי כבר רמזה לכם. להיות משוכללים מבחינה נפשית, פירושו של דבר לנוע בין פעולות, בין מחשבות, רגשות, חוויות והוויות. ככה ממש. 5 עקרונות, וזהו. על כל אחד מהעקרונות האלה ניתן לתת הרצאה שלמה, אבל אני רוצה לגעת רק בעיקרון הרביעי, עיקרון המשיכה ההדדית. עיקרון המשיכה ההדדית קובע שכששניים נפגשים, כל אחד מושך את השני למימד שבו הוא נמצא. כשמישהו תוקף אותי פיזית, הוא עושה כלפיי משהו, אני אתמגנט למימד שלו ואגיב בפעולה. אני אגן על עצמי. אני לא אחשוב, אני לא ארגיש, אני לא אחווה, אני לא אהיה. אני פשוט אגן על עצמי. כשמישהו חד לכידה, כלומר מתרכז במימד המחשבה, אני מתאתגר, אני נדרך מחשבתית, ומיד מתחיל לחשוב בניסיון איך אני מפצח את החידה שהוצבה לפניי.
כשמישהי אומרת לי אני אוהבת אותך ומשפלת את מימד הרגש, אני עצמי מוצף ברגש כלפיה. כשמישהו בהתקף חרדה חווה שאין לו אוויר, אני מרגיש בדיוק אותו דבר. וכשאני פוגש מישהו מואר שכל הווייתו היא סקרנות, בוחנת ומרחיבת דעת, אני עצמי הופך להיות כזה. עקרון המשיכה ההדדית, יש בו משהו שמרגש אותי. ולמה? כי יש בו שילוב מטריף דעת של חסכוניות ואמפיריות. העיקרון נורא חסכוני, הוא לוקח המון תופעות ואומר לנו כל התופעות האלה הם די אותו דבר. הכל זה משיכה הדדית. כשזה קורה במימד הפעולה קוראים לזה חיקוי, במימד המחשבה הדבקה קוגניטיבית, כשזה במימד הרגש זה אמפתיה, כשזה במימד החוויה זה הידוד, וכשזה במימד ההוויה זה attunement, ההשפעה שהיא ללא תיווך של פעולה, מחשבה, רגש או חוויה. ואם כל זה לא מספיק לכם, אז רק שתדעו שכל העניין הזה הוא לא רק יפהפה המשגתית בחסכוניות שלו, אלא גם מגובה במערכת שלמה שנקראת מערכת נוירוני המראה. עקרון המשיכה ההדדית נשמע פשוט, אבל הוא עיקרון מורכב, שמאפשר לנו לנהל תהליכים מורכבים. יודע החן והסוד שבקהל, כלומר המטפלים, בוודאי אומרים לעצמם, נו בטח, כך עובדת הזדהות השלכתית. והם נורא צודקים. אבל עקרון המשיכה ההדדית עובד סתם ככה, בחיים. הוא לא רק עובד באפור של התיאוריה, אלא גם בירוק של החיים. זה בחיים, זה בקליניקה, ובגלל שאני זוכר שחלק גדול מהאנשים פה הם לא אנשי טיפול, אני אדגים את זה דווקא דרך עולם אחר, עולם הפרסום. אומנות הפרסום היא בעצם אומנות הפעלת עקרון המשיכה ההדדית. הרעיון הוא נורא פשוט. חברות מפרסמות מוצרים דרך זה שהן מציבות בפרסומת את המימד, פעולה, מחשבה, רגש, חוויה, הוויה, שהן רוצות שנימשך אליו. חברת נייק רוצה לעורר אותנו לפן של פעולה. זה הביזנס שלה. ולמה? כי אנשים שעושים ספורט מרוכזים במימד הפעולה. הם עסוקים בהתנהגות מכוונת מטרה, בעשייה מיידית ונחושה. הסלוגן שלה, just do it. ועוד, עם נקודה גדולה בסוף. הוא מופת של מימד של פעולה. לא מה אתה חושב, לא מה אתה מרגיש, לא מה אתה חווה, לא מה אתה הווה, אלא מה אתה עושה. ככה נראית הפעלה מדויקת של עקרון המשיכה ההדדית. אני שם על השולחן את מימד הפעולה, כי אני רוצה שאתה, הלקוח שלי, תחבור אליו, ודרך זה תהיה שלי. עוד דוגמה. חברת רדבול מוכרת משקה שהעניין שלו הוא חוויה. כשאתה שותה רדבול, אתה מרגיש ער, ממוקד, יכול יותר, עם תחושה עדינה של חופש, או תחושה של לצאת מהיום-יום, מגבולות היום-יום. אתה מרגיש על גובה אחר. וחברת רדבול רוצה שתתחבר לחוויה הזאת, כי היא מבינה שמה שיגרום לך לקנות רדבול, זה הגעגוע שלך לחוויה המיוחדת הזאת. אז היא מפרסמת, רדבול עושה לך כנפיים. היא שמה חוויה של לעוף גבוה, היא סומכת על עקרון המשיכה ההדדית ויודעת, רדבול עושה לך כנפיים, תגרום לך לחוות משהו אחר. והחוויה הזאת תגרום לך לקנות עוד רדבול, וכך הלאה. אבל אלה המקרים הפשוטים. תחשבו על חברת קוקה קולה. היא רוצה לשווק לנו את הקוקה קולה, אבל היא נמצאת בבעיה רצינית. לבעיה המרכזית של קוקה קולה קוראים מימד המחשבה. חברת קוקה קולה יודעת שאם אתה תחשוב באופן לוגי, אתה לעולם לא תקנה קוקה קולה. מים, מלא סוכר, חומרי טעם וצבעי מאכל, ובנוסף לזה כשאתה שותה את זה, אתה נשאר בסוף צמא. ולכן, מתוך זה שחברת קוקה קולה מכירה מצוין את עקרון מספר 4, את עקרון המשיכה ההדדית, היא תעשה הכל בשביל שהפרסומת תרחיק אותך ממימד המחשבה. היא תדאג שהפרסומת לא תעסוק במחשבתי, בשכלתני ובמדויק. אז מה היא עושה? היא מדליקה את כל הממדים האחרים. בשביל שלא תהיה במימד המחשבה, היא נותנת לנו קצת רגש, כמעט בכל הפרסומות של קוקה קולה יש חברים, המון חוויה, בהמון פרסומות תגלו חוויה של רעננות, של קרירות, אפילו סביב צורת הבקבוק, משהו של מיניות שקשורה לחוויה של להרגיש סקסי, והמון, אבל באמת המון, הוויה. טעם החיים. תקשיבו כמה הדבר הזה רחוק ממחשבה. הבנתם את הקטע? זה העיקרון של משיכה הדדית.
חברת קוקה קולה תפעיל את המשיכה לממדי הרגש, החוויה וההוויה, והעיקר שלא תהיה במימד שנורא מטריד אותה. שכלתנית לשאול האם לקנות קוקה קולה, הבור השחור של החברה הזאת. את חברת אל על אתם מכירים? גם היא רוצה להרחיק אותנו ממימד המחשבה השכלתני. אנשי השיווק של אל על הם לא נאיבים, הם יודעים, אין שום סיבה טובה לטוס באל על, זה יקר, זה לא נעים, זה צפוף, אז מה עושה אל על? גם היא מפעילה את עיקרון מספר 4, עיקרון המשיכה ההדדית. אל על הכי בבית בעולם. מדבר על חוויה וגורר אותך למטה, הרחק ממימד המחשבה. היא לא אומרת לך, תשווה מחירים, תשווה איכות ובוא אל על. היא אומרת לך, עזוב את המחשבה, בוא אלינו, תרגיש בבית, במימד החוויה. אל על הכי בבית בעולם. ועכשיו תחשבו שנייה. את מה שנייק ורד בול וקוקה קולה ואל על עושים בפרסומת בצורה גסה, אנחנו עושים בחיים שלנו ביום יום. ובטיפול הכל מתחדד. אנחנו פועלים במימדי הנפש בצורה נורא מדויקת, ואנחנו לא מפעילים רק את עיקרון מספר 4, את עיקרון המשיכה ההדדית. אנחנו פועלים דרך כל 5 העקרונות, ודרך זה אנחנו מחלצים את מי שסובל מסבלו בתנועות זהירות, בלטיפות מדודות, וככה ממש אנחנו עוזרים לאנשים. בואו נחזור לעצמנו. 5 ממדי הנפש ו5 עקרונות ההפעלה שלהם מאפשרים לנו לחשוב על עצמנו ועל העיקרים שלנו ועל המטופלים שלנו באופן מנוהל יותר. העקרונות משאירים די מרווח לספונטני, לזמני, לרגעי ולמקרי, אבל הם מייצרים סוג של מסגרת כוללנית שמאפשרת לנו, את זה אתם כבר יודעים, לחיות חיים ראויים, חיים שהם בבעלות ובאחריות שלנו, שאנחנו קובעים מה הם לעצמנו. על פי רוב אנחנו לא נדרשים אליהם בכלל, אנחנו לא עסוקים כי הם מסתדרים לבד, אבל לכל מימד יש את המיוחדות שלו. מימד הפעולה על הממשות והיעילות שלו, מימד המחשבה על הארוגנטיות יודעת הכל שלו, מימד הרגש על ההיפעמות ועל השיתופיות שבו, מימד החוויה על האותנטיות שבו, ומימד ההוויה על הקוליות העוטפת והמנחמת שלו. לרוב, כל זה מסתדר לבד. אבל לפעמים זה דורש תשומת לב. אז הממדים דורשים את המאמץ שלנו, ואז אנחנו מתחילים לשאול את עצמנו שאלות. איך בנוי עולם הממדים שלנו? אילו חוקים אנחנו מפירים בו? אנחנו שואלים את עצמנו מה בעצם אנחנו עושים מימד הפעולה? למה מימד המחשבה? איך זה קשור למערכות היחסים שלנו מימד הרגש? לאופן שבו אנחנו חווים את עצמנו מימד החוויה, ובעצם למי שאנחנו ולמה שאנחנו יכולים להיות מימד ההוויה. ובתשובות לשאלות האלה אנחנו מסדירים את הנפש, מנהלים אותה, ואז, ורק אז, אנחנו מאפשרים לה להיות ספונטנית ויצירתית, ולהתחיל לנוע הצידה בתנועה מרחיבה. ועל זה בדיוק תשמעו מבועז. תודה רבה. תודה רבה שלמה, גם על הדברים המרתקים וגם על עמידה מופתית בזמנים. ועתה יעלה ויבוא בועז. בבקשה. לפני שאני אתחיל בהרצאה שלי, אני רק אגיד שאני מאוד שמח על התרגיל הנאלח של שלמה, כי הוא מאוד יעזור לי בדיוק בעוד חצי שעה מעכשיו להפריך אותו לחלוטין. אבל זה יגיע בעוד חצי שעה, יש לנו זמן, ובינתיים בואו נדבר ברצינות קצת. אז עכשיו אני אספר לכם איך באמת עובדת הנפש. כל תרגיל נאלח, שלמה. בספרה המונומנטלי זיכרונות אדריאנוס, שמה מרגריט יורסנר את הדברים הבאים, בפיו של אדריאנוס, קיסר, איש של מעשה ושל הגות, איש צבא ואיש אומנות ושירה, איש של אכזריות ואיש של אהבה, בדרכו למלחמה באיי בריטניה. קראתי אצל פלוטרכוס אגדה, מספר אדריאנוס, המהלכת בין ספנים, על אי המצוי באזורים האלה, הסמוכים לים הארקטי, אשר אליו הגלו אלי האולימפוס לפני מאות שנים את הטיטנים המנוצחים. ענקים אלה, השבויים בין הסלעים והגלים, מוצלפים לנצח על ידי אוקיינוס שאינו נם, מנועי שינה, אך שקועים ללא הרף בחלומותיהם,
יוסיפו כביכול לאיים על הסדר האולימפי באלימותם, בחרדותיהם, בתשוקתם עמוקה תמיד אל הצלב. במיתוס זה, שלילתו מתרחשת בקצה העולם, שבתי למצוא את תורות הפילוסופים שבהם דבקתי. במרוצת חייו הקצרים, שומה על כל אדם לבחור בין התקווה שאינה נלאית לבין ההשלמה הנבונה, בין תענוגות התוהו ובוהו לבין הנאות היציבות, בין הטיטן לבין האל האולימפי. לבחור ביניהם או להצליח ביום מן הימים לישבם זה עם זה. זהו אחרי ניסוח נפלא של אחד הוויכוחים, אחת הדילמות שעמדו בפני החשיבה האנושית בפילוסופיה, במדע, באומנות וב-130 השנים האחרונות גם בפסיכואנליזה, לגבי טבע העולם וטבע האדם, או טבע נפש האדם. האם היסוד השולט בהם הוא יסוד של סדר, של ארגון, של יציבות? או שם היסוד של תנועה בלתי סדורה, פרועה משהו, של שינוי בלתי צפוי, של כוחות שאינם ניתנים תמיד להסדרה או לארגון ברורים, או למדידה וניבויים מדויקים. מחלוקת זו היא גם זו העומדת בבסיס הדיבייט של שלמה ושלי היום. השאלה שאנו חלוקים בה, ושאתם כאמור תתבקשו להכריע בה, היא פשוטה למדי. האם עקרון הפעולה הבסיסי של הנפש, מה שדני התייחסה אליו בדברי הפתיחה שלה כמערכת הפעלה, הוא עקרון פעולה סדור, מאורגן, לינארי, ואפילו, כמו ששמענו, היררכי, כפי ששלמה סובר, או שמא עקרון הפעולה של הנפש מבוסס על זרימה פנימית וספונטנית, על אינטראקציה תמידית בין מרכיביה השונים ועל תנועה ושינוי בלתי פוסקים ובלתי צפויים, עקרון הפעולה שיכונה בדיבייט זה, עקרון פעולה הוריזונטלי, כפי שאני אנסה לשכנע אתכם בחצי שעה הקרובה. עכשיו, אני חושב שעל מנת להכריע בדיון לגבי מהותה של מערכת ההפעלה של הנפש, ומעבר לזה, על מנת להבין את משמעותה של הכרעה זו לגבי השאלה החשובה הרבה יותר, מה צריך לעשות הטיפול הפסיכולוגי כדי לעזור לאדם הסובל ממצוקה נפשית או רגשית כלשהי, שאלה שהיא בעצם הסיבה להתכנסות של כולנו היום, צריך להידרש ל4 שאלות מרכזיות. השאלה הראשונה היא, מהי המטרה של הנפש? כאשר אנו באים לדון בשאלת מהותה של כל מערכת הפעלה, עלינו לשאול, ראשית, מה המטרה של מערכת ההפעלה הזאת? מה היא מנסה להשיג? מערכת ההפעלה המכונה לב למשל, מטרתה להזרים דם לעברי הגוף, לספק להם חמצן ולאסוף מהם פסולת מטאבולית. מערכת ההפעלה המכונה מנוע בעירה, מטרתה להניע את המכונית ואת היושבים בה במרחב. מנקודת המבט של נכדתי בת 2.5, מערכת ההפעלה המכונה סבא, וזו ללא ספק מערכת הפעלה, מטרתה לדאוג בכל רגע נתון לספק את כל משאלותיה באופן מהיר, היצירתי והאוהב ביותר. מה אם כן מהותה של מערכת ההפעלה של הנפש? מה מטרתה של מערכת ההפעלה של הנפש? מה היא מנסה להשיג? זאת תהיה השאלה הראשונה. השאלה השנייה תהיה, כיצד מערכת ההפעלה מנסה להשיג את המטרה הזו? כלומר, מהם הכוחות המפעילים אותה, ומהו המכניזם הבסיסי שלה שפועל למען השגת המטרה? השאלה השלישית תהיה, מה עשוי לגרום לה להתקלקל, להיפגע, לחרוג מהפעולה התקינה של המערכת ולמנוע ממנה מלהשיג את מטרתה? את השאלה הרביעית אני מניח שאתם כבר מבינים. השאלה הרביעית תהיה, איך ניתן, במידה שחלה תקלה במערכת, או אחרי שהיא ספגה מכה כלשהי, להחזיר אותה חזרה לתפקוד תקין, מה שאנחנו קוראים בשפה שלנו, פסיכותרפיה. אז אני אתחיל מהשאלה הראשונה. מה המטרה של הנפש? ושאלה זו נוגעת בהכרח בשאלה הבסיסית של צורך. לשאול מה המטרה של הנפש זה בעצם לשאול מה הנפש צריכה. כל אחת מהתיאוריות הפסיכואנליטיות הגדולות נדרשה לשאלה הזו. מהו הצורך הבסיסי ביותר של הנפש? אם אני אשאל כל אחד ואחת מכן, מה הנפש שלכם צריכה? ברור שקבל תשובות שונות. אבל המכנה המשותף לכולן יהיה להרגיש יותר טוב. לעתים זה יהיה מנוסח על דרך החיוב, להרגיש שלווה, להיות יותר שמח, לאהוב ולהיות נאהב, להיות מסופק, אולי אפילו תעלה המילה אושר. לעתים זה יהיה מנוסח על דרך השלילה, להפסיק לדאוג כל כך, להיות פחות עצוב, להרגיש פחות בודד או פחות הישגי ואכול קנאה. נשים לב שכל אחת מהתשובות הללו, ואפשר לדמיין עוד רבות, מכילה בתוכה
סוג של חוויה, שלווה, שמחה, אהבה, כעס, דאגה, עצב, קנאה, ואפשר להוסיף עוד, תשוקה, מינית או אחרת, שנאה, אשמה, בושה, חמלה. חלק מהחוויות הללו נעימות לנו, חלק ממש נפלאות עבורנו, חלקן כואבות וקשות, וחלקן ממש בלתי נסבלות. אני מתייחס לכל המילים הללו כחוויות, אבל אפשר גם לקרוא להם תחושות, אפשר לקרוא להם רגשות, אפשר לקרוא להם מצבים רגשיים. הפסיכואנליטיקאי פיליפ ברומברג מכנה אותם מצבי עצמי, ובזה הוא מבקש להדגיש שלא מדובר בחוויות רגעיות, אלא שכל אחד מהם משקפת היבט מסוים שלנו כבני אדם. אני באמת לא חושב שהשם שניתן לכך כל כך משנה. אבל מה שכן חשוב, על מנת להבין את מטרתה של הנפש, הוא לשאול מה עליי לעשות עם כל החוויות הללו? מה צריך לקרות להן, איתן, ביניהן? משמע, מה היחס בין כל החוויות הללו? האם למשל כדי להרגיש טוב, עליי לסלק מתוכי את החוויות הלא נעימות? הרי אנחנו יודעים שזה בלתי אפשרי, ושגם אם ננסה לעשות זאת, הרי שבעצם נעביר אותן לרבדים אחרים שקיימים בנו, שאנחנו נוהגים לקרוא להם רבדי הלא מודע, ושמשם הם יעשו לנו צרות צרורות. אז מה כן? האם עלינו לסדר חוויות אלה בתוכנו באופן כזה או אחר? האם יש ראשוניות או קדימות לחוויות מסוימות על פני אחרות? האם יש ביניהם סדר ברור? יש שטענו שאכן כך. בעיני פרויד, למשל, האדם ראשית לכל מיני, ואחר כך הוא אשם על המיניות שלו. בעיני מלאני קליין, האדם קודם כל תוקפני, ואחר כך הוא חרד מהתוקפנות שלו. ובעיני הפסיכואנליטיקאי היינץ קוהוט, ההפך הוא הנכון. האדם קודם כל צריך להרגיש אהוב ונראה, ורק אם הוא לא ירגיש כך, יתעוררו בו תוקפנות וזעם. אך האם זה באמת כך? האם אני באמת יכול לומר לעצמי שקודם אני מיני ואז אני אשם? אני בכלל לא בטוח. לעתים אני אשם על דברים שכלל לא קשורים למיניות שלי, ולעתים המיניות שלי לא מעוררת בי שום אשמה, אלא דברים אחרים לגמרי. האם אני יכול לומר לעצמי באופן שיטתי וקבוע שקודם אני תוקפני ואז אני אוהב, או שקודם אני אוהב ואז אני שונא? אני חושב שממש לא. אני חושב שהאמת היא שכל החוויות הללו, ועוד רבות רבות, מתרוצצות בתוכי, עולות ויורדות, מופיעות ונעלמות. לרגע מציפה אותי חוויה אחת, ואז היא נרגעת, ומופיעה חוויה אחרת. וכך שוב ושוב, מגוון של חוויות מופיעות, מורגשות, ומוחלפות באחרות בתנועה אינסופית. ובדיוק תנועה זו בעיניי, התנועה המתמדת הזאת, שבין החוויות השונות שקיימות בי, שנוצרות בי, שמשתנות בי, היא מטרתה העיקרית של הנפש. המשמעות העמוקה של להרגיש טוב, שדיברנו עליו קודם, אינה כרוכה בלסלק מעליי תחושות לא נעימות שיש בי. מערכת ההפעלה של הנפש אינה מיועדת לסלק משהו מתוכי, אלא ההפך. היא מיועדת להרגיש את כל מה שעולה בנפש. היא מיועדת לאפשר לכל מה שעולה בנו להתקיים בתוכנו, מבלי להיבהל מדי או להדיר אף חוויה, גם אם היא קשה, מבהילה או מאיימת מאוד. והיא מיועדת לאפשר לנו לא להיתקע באף אחת מהן. נפש חיה, כמו גוף חי, היא נפש בתנועה. נכון? הפיזיותרפיסטים תמיד אומרים לנו, כל עוד הגוף שלך בתנועה זה בסדר. זוהי נפש שמסוגלת לנוע אל עבר כל חוויה שעולה בה, לחוש בה, ואז להרפות ממנה, ולתת מקום לחוויה הבאה, שעולה כמו מעצמה. אפשר לקרוא לכך מודל הוריזונטלי של הנפש, או מודל דיאלוגי של הנפש, או אפילו אם תרצו, המודל הדמוקרטי של הנפש. אני אישית מעדיף את השם, המודל האודיסאי של הנפש, המתאר את הנפש כנמצאת במסע אינסופי של מפגשים עם חוויות שונות, שחלקן עולות בה מתוך עצמה, וחלקן נוצרות מתוך מפגשים רבים ומגוונים עם העולם, ועם שאר האנשים הנקרים בדרכה במסע החיים. לאחר שהגדרנו את המטרה של הנפש, לנו להידרש כעת לשאלה השנייה, מה המכניזם המאפשר תנועה זו? מה מאפשר לנפש לנוע בין ובתוך החוויות השונות שעולות בה, מבלי ללכת לאיבוד מצד אחד, ומבלי להיתקע מצד שני?
שכן חשוב לומר שהמודל האודיסאי, הדיאלוגי או ההוריזונטלי, אין משמעו שהנפש עובדת כמו קליידוסקופ, שבו בכל רגע הכל משתנה מול עינינו. זהו מודל של תנועה ושל השתנות, אבל לא של מכונת כביסה, גם אם היא מקולקלת. שבה הכל מתערבב באופן כזה, שאין כל אפשרות לראות מה נמצא מתי ואיפה. נכון, חוויות מתחלפות. נכון, גם העצמי שלי משתנה כל הזמן. אבל בתנועה הזו, המתקיימת בין החוויות, יש תמיד גם מימד של מובחנות. מה שאני מתכוון לומר זה שכשאני חרד אני חרד, ולא משהו אחר, גם אם לפעמים אני יכול להיות גם חרד וגם כועס. לעד אזכור את הרגע שבו אמרתי למטופל שלי, איש מדהים של ממש, שיתכן שהוא כועס על חברו לעבודה, על משהו שהוא מאוד הרגיז אותו, בגלל שבעצם הוא מקנא בו. והאיש הזה הביט בי בחיוך השלף שאפיין אותו, ואמר לי, בועז, אני לא יודע מה איתך, אבל אצלי, כשאני כועס, אני כועס, וכשאני מקנא, אני מקנא. והיה צליל של כנות ורוגע בקול שלו, צליל של אמת פשוטה. כלומר, גם אם הנפש שלנו נעה ללא הרף בין החוויות השונות שלה, ומתוך כך משתנה כל הזמן בעצמה, הרי שהמובחנות בין החוויות השונות שלה היא תנאי הכרחי לכך שהתנועה הזאת תהיה תנועה, יצירתית ככל שתהיה, אבל לא כאוס. כעת, היכולת להיות בתנועה ובהשתנות מתמדת, מושגת בנפש כתוצאה מפעולתם של שני כוחות, מאוד פשוטים. כוח החיבור וכוח ההפרדה או ההבחנה, association ו-discrimination. כאשר מתבוננים על נפש התינוק המתפתחת, כמו גם על נפש האדם הבוגר הבשלה יותר, אנחנו רואים כי לבני האדם יש יכולת להבחין בין החוויות שלהם. התינוק בוכה והוא שרוי במצוקה. ובאותו רגע החוויה שלו, וזו החוויה שלו, של מצוקה, ולא אף אחת אחרת. לאחר רגע ניגשת האמא אליו, מאכילה אותו, או מחזיקה אותו באופן אוהב על הידיים, והוא נרגע. כעת הוא מרגיש רגוע. חוויה המובחנת מהמצוקה שבה חש קודם. אדם מקבל בשורה טובה, והוא מרגיש שמח. כמה דקות לאחר מכן עוברת בו המחשבה שייתכן שאם לא יגיב נכון לדבר הטוב שקרה, הוא עשוי לאבד אותו, או להזיק לעצמו במשהו. וכעת עולה בו חרדה, שהיא מובחנת מחוויית השמחה שעלתה בו קודם. אלה חוויות מובחנות, גם אם אין לנו תמיד את המילים המדויקות לתאר אותן, ולתינוק בוודאי שהן. ונוצרות כמובחנות על ידי הכושר הנפשי הנקרא הבחנה או הפרדה. עם זאת, יש לנו יכולת נוספת, והיא היכולת לחבר ולקשר בין חוויות. כלומר, האדם שעבר ממצב של שמחה למצב של חרדה, או התינוק שעבר ממצב של מצוקה למצב של רוגע, לא מרגישים שהם נעלמו והופיעו מחדש. תינוק במצוקה נעלם, תינוק רגוע הופיע. אלא מרגישים שיש רציפות בחוויה שלהם, שהן משתנות, כמו זרימה, ולא כמו קיטועים חסרי קשר. הרציפות הזו, רציפות בזמן, רציפות במרחב, רציפות בחוויית העצמי, היא זו שמאפשרת להשיג את המטרה שהוגדרה קודם. את היותה של הנפש נמצאת בתנועה מתמדת. התנועה הנפשית נוצרת על ידי הפעולה המשותפת של כוח ההפרדה, השומר את החוויות שלנו מובחנות זו מזו, ועל ידי כוח החיבור השומר אותן מחוברות אחת לשנייה ורציפות. וכך אנחנו יכולים לתת מקום לכל החוויות שלנו, לחוש אותן בלי להתקע באף אחת מהן. תנועה זו, המבוססת על כוחות ההבחנה והחיבור, היא גם זו שמאפשרת לנו להרגיש שכל החוויות האלה הן שלנו. משמע שבזמן שאני משתנה כל הזמן בין כל החוויות שלי, אני נשאר במובנים מסוימים אותו אני. הטופוגרפיה של הנפש משתנה כל הזמן. עמקים והרים, נהרות, ימים, שבילים ישרים ומפותלים, אדמת מדבר ויערות ירוקים, אך כולם נמצאים על אותה קרקע. ולכן תמיד נוכל להמשיך ולנוע ביניהם, ולהרגיש כמו עצמנו בזמן שאנחנו משתנים לא הרף. אז אחרי שהבנו מה המטרה של הנפש, ואחרי שהבנו בזכות איזה שני חוקים היא מסוגלת להשיג את המטרה שלה, את אותה תנועה שמצד אחד היא מובחנת ומצד שני היא רציפה והמשכית ומשתנה ונשארת אותו דבר, צריך לשאול את השאלה השלישית, שאלה שאנחנו קוראים לה פסיכופתולוגיה, השאלה שמביאה את כולנו לטיפול. מה עשוי להתקלקל?
אז אם נחשוב על שני הכוחות הללו, נוכל לראות שיש שתי אפשרויות מרכזיות לפגיעה בנפש ובמהותה. פגיעה בכוח ההבחנה, ההפרדה, או פגיעה בכוח החיבור. כאשר כוח ההבחנה נפגע, מסיבות כאלה או אחרות, בין אם זה מפרדיספוזיציה ביולוגית, תנאי התפתחות מסוימים, פגיעות ראש, מגוון רחב של סיבות יכול לפגוע בכוח הזה, לאדם לא תהיה יכולת להבחין בין החוויות שלו. אז אנחנו מקבלים תמונה נפשית של בלבול ושל כאוס, שבה לאדם קשה לדעת מה שהוא מרגיש, והחוויות מתבלבלות לו. הוא מוצף רגשית, מבלי שיש לו יכולת להבחין בין התחושות השונות שהוא מרגיש. במצבים קיצוניים נראה את זה כתמונה פסיכוטית, שבה החוויות ממש בלתי נפרדות זו מזו. האדם יכול למשל לפחד ולאהוב אדם מבלי להבחין בכלל בין שני הרגשות הללו, ואז הוא מפוחד ממנו או הופחד אותו. כלומר, רגשות האהבה והפחד מתקיימים כרגש אחד, בלי שום יכולת להבחין ביניהם, הוא דחוס ובלתי מובחן, מצב המאפיין פרנויה. שבה האדם חושב שאנשים שהוא אוהב ביותר ושאוהבים אותו מאוד, רוצים כל הזמן לפגוע בו. אם אנחנו לא מבינים שמה שנפגע פה הוא הנוף הטופוגרפי של הנפש, שכמו קרס לתוך מכתש, תחשבו על איזו רעידת אדמה שבה ההר קורס לתוך עמק והנחל מתערבב ביערות, ומה שאנחנו מקבלים זה תמונה מאוד מבהילה של נוף לא מובחן, אנחנו לא באמת יכולים להבין מה קרה לאדם שמולנו. ניתן לראות פה עד כמה המודל ההוריזונטלי של הנפש מספק הסבר מאוד פשוט, מאוד ברור ומאוד קרוב חוויה למה שקורה לאדם, שכוח ההבחנה שלו בין החוויות נפגע, והכל קורס אל תוך איזה מין נקודת היתוך שהכל מתערבב זה בזה. אך המקום שבו הכוח ההסברי ובעקבותיו הכוח הטיפולי של המודל ההוריזונטלי או האודיסאי של הנפש, עוצמתי הרבה יותר, ואפילו קריטי, הוא הפגיעה מן הסוג השני. כלומר, כאשר כוח החיבור נפגע. כאן אנחנו מדברים על מצבים טראומטיים. הטראומה פוגעת בכוח החיבור, ויוצרת חוויות, או קבוצה של חוויות, שאינה יכולה להיות מחוברת למכלול הנפש. למשל, אדם שחווה אימה בלתי נסבלת בקרב, כאשר חבריו נהרגו לידו, והוא עצמו היה בסכנת חיים קשה, לא מסוגל להחזיק את החוויה הזאת בתוך התנועה הנפשית שלו. בעיקר מכיוון שהחוויה הזאת מאיימת מדי על השלמות הנפשית. הנפש כמו אומרת לעצמה, את זה אני לא יכולה לחוות. ואם אני אחווה את זה, אני אתפרק לגמרי. כל הכוחות האלה של ההפרדה והחיבור והתנועה תתפרק לגמרי. כל מערכת ההפעלה תתפרק לגמרי. הנפש משתמשת פה ביכולת שלה, יכולת שבו זמנית היא הישרדותית, משמע היא שומרת על הנפש, ופתולוגית, מכיוון שהיא פוגעת בנפש באופן מאוד משמעותי, לצמצם או לבטל את כוח החיבור, ולהפעיל בעוצמת יתר את כוח הפרדה, וכך ליצור ניתוק מחלקים מסוימים של הנפש. זה כאילו שהנפש יוצרת בתוכה אזורי תהום, או אזורים המגודרים בגדר חשמלית, שכל התקרבות אליהם מסוכנת כעת ביותר. שוב, זה הציל את הנפש מההתפרקות שהיא מעליה. אבל כעת יכולת התנועה החופשית, הספונטנית של הנפש, שהוגדרה קודם כמטרה הכי בסיסית שלה, כבריאות הנפשית עצמה, נפגעת. ברגע שהנפש הגדירה חלקים בעצמה כאזורים שאסור להגיע אליהם, או לגעת בהם, היא בהכרח מצמצמת את עצמה, מכווצת את עצמה, וכשאני אומר מכווצת, אני לא מתכוון רק לפחות אזורי תנועה, אלא גם לכך שכל התנועה הנפשית נעשית פחות ופחות חופשית. אפשר להמחיש זאת רגע להתבונן במה שקורה לנו בגוף. כאשר נוצרים בגוף בעקבות פציעה או מחלה או דלקת או כל סיבה אחרת, כאבים כואבים מדי, אזורים כואבים מדי, חלקים שכל תנועה בהם יוצרת כאב בלתי נסבל, הגוף מנסה להפעיל ולהזיז אותם כמה שפחות. יש בזה אלמנט הישרדותי. הכאב הנורא והמפלח נמנע ממני, אך המחיר ברור וכפול. לא רק שאני לא יכול להשתמש כעת באותם אזורים וחלקים בגוף שלי, אלא שכל התנועה הנפשית שלי נעשית מצומצמת יותר ויותר. אנחנו מכירים את זה. מקווה שאתם כמה שפחות, אבל בסוף איכשהו מכירים את זה. ככה האדם מגיע לטיפול בגלל דיכאון, או חרדה, או קושי ביצירת מערכות יחסים, תוצאות שונות של צמצום יכולת התנועה הנפשית. בזכות החשיבה, דרך המודל ההוריזונטלי,
אני יכול להבין מה קרה לאדם זה הפונה אליי לטיפול. חלקים מהנפש שלו, מהמפה הנפשית שלו, הורחקו ממנה. הם הוגדרו על ידי הנפש כאזורים אליהם אסור להגיע, והנפש או הגוף נעשים פחות ופחות תנועתיים ויותר ויותר מקובצים. ובזכות אותו כוח הסברי שיש למודל הזה להסביר לנו מה קרה, מה נפגע, כאשר אנחנו פונים אל השאלה הרביעית, כיצד ניתן להחזיר את מערכת ההפעלה של הנפש לתפקוד תקין, כיצד ניתן לרפא, אנחנו מבינים מה צריך לעשות עכשיו. עלינו למצוא דרכים חדשות לחדש את הפעולה המשותפת של כוח החיבור וכוח ההפרדה. משמע לחדש את כוח החיבור לאזורים המנותקים האלו, המודרים הללו, בלי שזה יהיה מפחיד ומציף. עליי להפוך את האזורים המודרים ממאיימים באופן בלתי נסבל לכאלה שיכולים לחזור אל תוך המרקם הנפשי, אל המפה הנפשית, אל התנועה הספונטנית של הנפש. ויש הרבה דרכים לעשות את זה. והרבה שיטות טיפוליות הומצאו ועדיין מומצאות בדיוק בשביל המטרה הזו. מבלי להיכנס לפרטי ההמשגות השונות, ניתן לומר כי כל מהותה של הפסיכותרפיה בכלל, היא ניסיון להתמודד עם האתגר הזה. איך מחזירים לנפש את מה שהודר ממנה. מפרויד ועד היום אנחנו מתמודדים עם אותה שאלה. איך מחזירים לנפש את מה שהנפש נאלצה להדיר ממנה. ואני גם אוסיף שבכל ההמשגות האלו, בצורה כזו או אחרת, בולט תפקידו הקריטי של הזולת, של המטפל. חלק מהגישות טוענות שהקלה והריפוי יגיעו, כאשר המטפל יוכל לשקף ולפרש למטופל את הבהלה שבעטיה ניתק את חלקיו השונים, ושעצם ראייה זו תאפשר חיבור מחודש אליהם. אני אישית פחות מסכים עם זה. חלק אחר טוען שתפקידו של המטפל הוא להוות דמות מחזיקה, נכון? בתיאוריות הביניקוטיאניות למשל, דמות מחזיקה את נפש המטופל, משמע יוצרת המטופל תחושה שהוא יכול להישען בכל נפשו על נפש המטפל, ואז מתוך הישענות עמוקה זו לחדש את החיבור לחלקי האימה ולשחרר את התנועה הנפשית. ישנן כאמור גישות רבות ומגוונות, שבכולן באופן כזה או אחר יש תפקיד מרכזי לזולת המטפל. אבל הגישות המעניינות ביותר בעיניי, והנאמנות ביותר למודל ההוריזונטלי של הנפש, הן אלה אשר רואות את תהליך חידוש התנועה הנפשית כתהליך הדדי. כאן הטענה, הרדיקלית יש לומר, היא שהנפש המכווצת, שאינה מסוגלת לנוע בחופשיות, תוכל לחדש את התנועה שלה רק מתוך תהליך שבו המטפל, בנפשו שלו עצמו, יחבור לאזורי האימה והכפייה של המטופל, ויחד הם ינסו לייצר שם תנועה חדשה. המחשבה פה היא בערך כך, לא ניתן לחדש את כוח החיבור לחלקים הקטועים, מתוך ניסיון לעשות זאת רק בתוך הנפש המכווצת ומלאת האימה. זה פשוט לא עובד שם. כדי לעשות זאת צריך להשתמש בכוח חיבור אחר. כוח החיבור בין אנשים, בין נפשות, ולא רק כוח החיבור שבתוך הנפש. שלנפש יש כוח חיבור לא רק בין חלקיה, אלא גם אל זולתה. פחות. כאשר כוח החיבור, התוך נפשי כושל, טוענת גישה זו, הנפש פונה אל כוח החיבור האחר. שכוח החיבור בתוכי כושל, הנפש פונה אל כוח החיבור האחר. זה שקיים, ותמיד הרי היה קיים, מאז הינקות ואילך עם הזולת. אבל, וכאן הרדיקליות של המחשבה הזאת, כדי שאכן החיבור הזה יהיה חיבור, כדי שהנפש המאוימת והמנותקת תרגיש שאכן המטפל חובר אליה, הרי שהחיבור הזה חייב להיות בתוך אזורי האימה עצמם, ולא מחוץ להם. חיבור שהוא מחוץ להם ישאיר את אזורי האימה מבודדים. החיבור צריך להיות אם כך בתוך אזורי האימה עצמם. והמשמעות של זה היא שהמטפל עצמו צריך לנוע גם אל אזורי האימה שלו. כוח החיבור הבין אישי יפעל במלוא עוצמתו, כאשר אזורי האימה יחברו לאזורי האימה, ומתוך כך ייצרו באזורים אלה ממש תנועה. תנועה שבהתחלה היא בין אישית, ובהמשך לה, ככל שהחוויות יופשרו ויתחילו לנוע, תתחדש גם התנועה הנפשית שמשם התחלנו. זו מטרתה של מערכת הפעולה של הנפש. היא נפגעה, היא התקלקלה, ובאמצעות חידוש כוח החיבור הדיאדי,
הצלחתי לחדש את כוח החיבור הפנימי של הנפש. וכאן אנחנו רואים את המודל ההוריזונטלי במלוא הדרו ובמלוא התרומה הקלינית שלו. לא מדובר רק על תנועה בין חלקים שונים בנפש, במפה הנפשית של האדם עצמו, אלא בתנועה בין חלקי הנפש שלי לבין אלה שזולתי. כאשר המפה של הנפש שלי נפגשת עם המפה הנפשית של המטופל שלי, ואנחנו מבינים כבר שזו מהות המהויות של המעשה הטיפולי, ושל היכולת לאפשר למערכת ההפעלה של הנפש לפעול באופן תקין, חופשי ופתוח, נוצרת בתוכנו תנועה עשירה ורחבה, כזו שמאפשרת לנו בו זמנית להיות אנשים נפרדים בשעה שאנחנו מחוברים עמוק זה לזה. והנה אנחנו רואים שגם התנועה במימד הזה, במימד הדיאדי, מבוססת על כוחות ההפרדה בינינו ועל כוחות החיבור בינינו. אותם כוחות שפעלו בתוך הנפש, פועלים עכשיו בין נפשות. זוהי תנועה המאפשרת את החלמתם של החלקים הפגועים בנו, ומתוך כך ומעבר לכל, וחשוב מכל, זו התנועה שמייצרת סיכוי להקלה ולמזור למצוקות הנפשיות שלנו. הדף שלי עבר גם איתך? אולי? נמצא דף? יש דף פה, זה כן. טוב, אז תודות לבועז ולשלמה. היה לנו מצד אחד מפל, ומצד שני מפה, מודל אנכי, מודל אופקי. כשהתחלנו לדבר על הבוקר הזה, אני הייתי ממש אחרי שובי מטיול ארוך באירלנד, שם נחשפתי לשירתו של המשורר זוכה פרס נובל לספרות, שיימוס היני, וכשקראתי את שני החיבורים של שלמה ובועז, הדהדו לי שני שירים של שיימוס היני, שהוא כאילו כתב אותם בשביל להתאים למודלים. אז הבאתי לכם אותם, ואני אתחיל עם השיר הראשון, שמתכתב מאוד מאוד יפה עם המודל שהציע לנו שלמה. השיר הזה נקרא הליקון פרטי, והוא מעניק לנפש דימוי של באר, עמוקה, אנכית, שההוויה משתקפת בה. כותב שיימוס היני, כילד לא יכלו להרחיק אותי מבארות, ומשאבות ישנות עם מנופים ודליי פח. אהבתי את הנפילה החשוכה, השמיים הכלואים, ריח האצות, הפטריות והתחב הלך. הייתה אחת במפעל לבנים עם מכסה עץ רקוב. התענגתי על הצליל העשיר שדלי השמיע, כשצלל מטה עד קצה החבל, עמוקה כל כך עד שכל השתקפות בה לא הופיעה. ואחת רדודה תחת תעלת אבן יבשה, פוריה כאקווריום בוצית, כשמשכתי שורשים ארוכים מן האפלה הדשנה, פנים לבנות ריחפו סמוך לקרקעית. אחרות הדהדו, השיבו את קולי, ובתוכו מוזיקה חדשה נקייה, ואחת הפחידה אותי, כי שם, בין השרח והאצבעוניות, אך בראש מיהר על פני השתקפותי. כיום, לחטט בין שורשים, למשש ברפש, להביט נרקיס פעור עיניים אל תוך בריכה, הם מעשים שאינם לכבודו של מבוגר. אני חורז כדי לראות את עצמי, להדהד את החשיכה. אז המשורר משתמש במודל הזה של הנפש כבאר, גם כדי להסביר את היצירה שלו, בזה זה גם שיר ארס פואטי. אבל המודל הזה של הבאר מאוד התכתב לי במודל של שלמה, ומאידך גיסא, שיר אחר של שיימוס היני, שנקרא נ"ב, מתכתב מאוד מאוד יפה עם המודל האודיסאי, האופקי, הדיאלוגי, שהביא לנו בועז. ומתישהו, קח זמן כדי לנהוג מערבה, אל מחוז קלר, לאורך החוף בספטמבר או אוקטובר,
כשהרוח והאור מקלפים זה את זה לאט, כך שהים מצידו אחד הוא פראי, עטור קצף וזוהר, ובפנים הארץ בין האבנים מוצתים פניו של אגם אפור כצפחה. הנוף האירי הזה, השטוח, שמצד אחד יש בו ים ומצד אחד יש בו אגם ורוח ביניהם. מוצתים פניו של אגם אפור כצפחה בברקו הקלו של להק ברבורים. נוצותיהם מקשיחות, מרפרפות, לבן על לבן, ראשיהם המפותחים, העיקשים למראה, תנופים או מונפים או תחובים תחת המים. אין סיכוי שתכנה ותקלוט כל זאת ביסודיות רבה יותר. אתה לא שם ולא כאן. חיפזון דרכו חולפים דברים זרים ומוכרים. כשמשאבים גדולים ורקים תופחים על צידי המכונית, תופסים את הלב לא מוכן ופוערים אותו לרווחה. איזה שיר יפה. ואני חשבתי שהוא כל כך מצייר יפה את התמונה של המודל שלך, שהוא תופח על צידי המכונית, ואפילו השם שלו, ממש נס, מתכתב עם כותרת אחד הספרים של בועז, שנקרא לב פתוח לרווחה. פקוח לרווחה. אז אנחנו נעבור עכשיו לשלב התגובה ההדדית. נחזיר את המסך הזה לגוון כזה, ובשלב התגובה ההדדית כל אחד מהמתדיינים יקבל 10 דקות בלבד להציג טיעון חדש למתמודד שמולו וגם לנו. אני אגיד שהתיאוריות שהוצגו כאן בפרק הראשון הועלו על הכתב והטקסט הכתוב שותף בין המתדיינים, והחלק הזה שניכנס אליו עכשיו הוא החלק המפתיע. הטקסטים שנכתבו לחלק של 10 דקות התגובה נשמרו בסוד, דאגנו שהצד השני אינו לא תשזוף אותם מבעוד מועד, ועל כן יהיה בהם אלמנט מפתיע. אז לחלק השני המפתיע אני רוצה להזמין את בועז להתחיל. אנחנו מתחילים. טוב. אוקיי, אז אני אתחיל. אחלה. אז אם קודם דיברנו ברצינות, עכשיו בואו נשתעשע קצת. הגיע הזמן. תמיד כשאני שומע את מודל המימדים וחוקי ההחזרה של שלמה, אני נזכר בסיפור, ואני שמעתי אותו לא פעם. לשמחתי, אני חייב להגיד. אני נזכר בסיפור שמספר פרויד, בהסבר שכתב למורו הנערץ, הנוירולוג הידוע ז'אן מרטן שרקו. בהתרגשות מהולה בהומור מספר פרויד על אירוע מסוים, שבו הוא מתאר, היינו קבוצה קטנה של סטודנטים, כולם מחול. כולנו התחנכנו על ברכי הפיזיולוגיה האקדמית הגרמנית. וכאשר שרקו תיאר את ממצאיו הקליניים, אחד מאיתנו התריס כלפיו. בהמשך מסתבר שזה היה פרויד עצמו. הממצאים שאתה מתאר סותרים את התיאוריה של יונג והלמהולץ. התשובה של שרקו הדהימה את פרויד. Theories, הוא אמר, c'est bon. כן, הן טובות. אבל הן לא מונעות מהדברים להתקיים כפי שהם. וזאת בדיוק הטענה שלי כלפי המודל של שלמה. הוא יפה, הוא אסתטי, הוא עשוי לשכנע, חלילה, בעיקר כששלמה מתאר אותו באותה קריזמה משעשעת ומקסימה שלו. אבל הוא פשוט לא קשור לאופן שבו הדברים מתקיימים בעולם, ולאופן שבו הנפש עובדת. עכשיו תראו, אפשר להפריך את המודל הזה מכל כך הרבה כיוונים, אבל ב10 הדקות שיש לי, שאגב יספיקו, בחרתי להתמקד במה שבעיני שלמה הוא הכוח העיקרי של המודל, ובעיניי הכשל העיקרי שלו, משמע חוקי ההסדרה. ופה אני נורא שמח שקיבלתם את הדף הזה, ולעיניים שלכם כדי שתוכלו לראות עד כמה זה אבסורדי. אני אתמקד בשני חוקי ההסדרה הראשונים, הבסיסיים ביותר. 1. קיומו של סדר היררכי, הוויה היא מתחת לחוויה, שהיא מתחת לרגש, שהוא מתחת למחשבה, שהיא מתחת לפעולה. והשני הוא יכולת התנועה מממד אחד רק לזה הסמוך לו. זוכרים? מממד אחד אפשר לנו רק לאחד אחר. התנועה היא תמיד של שלב אחד בסולם. שני החוקים הללו, כפי שנראה מיד, הם אולי חתיכיים, כמו ששלמה קורא לזה, אבל חסרי שחר במציאות. כי בחיים כמו בחיים,
הנפש והתנועה המתרחשת בה הן הרבה פחות מאורגנות מכפי ששלמה היה רוצה שנחשוב. ואין בעיניי דרך טובה יותר להמחיש זאת ב10 הדקות או ה8 שיש לי, מאשר לחזור ולעקוב אחרי סדר הטיעון שמציג שלמה באותו סיפור נפלא, סיפור שאמור, אני מזכיר, להמחיש ולנמק את המודל, הסיפור שבעולם הביון איבד מרגל דגול. אנחנו הרווחנו חבר טוב. בתחילת הדברים טוען שלמה שהוא פעל, הלך מהדירה שאליה הגיע, תזכרו את הטיעון של שלמה, הוא פעל, הוא הלך מהדירה, כתוצאה ממחשבה שעלתה בו משהו פה לא בסדר, אני לא במסלול. כלומר, מחשבה הובילה לפעולה. אוקיי. לאחר מכן הוא מוסיף כי למעשה לא המחשבה הייתה הראשונה, אלא הרגש, משמע האכזבה שחש כלפי האיש בעל מכונת הכביסה. אכזבה שנוצרה לטענתו של שלמה, מכיוון שדפוס היחסים שהוא רגיל אליו, לפי מה שהוא מצפה מהאחר מתממש, נשבר. כלומר, כעת הטענה היא שהמחשבה משהו לא בסדר, היא תוצאה של אכזבה כלפי האיש החביב שמקבל את פניו. האמת, כבר זה לא נראה לי הגיוני. לא נראה לי הגיוני שרגש האכזבה, לפחות במקרה הזה, יכולה להופיע בלי המחשבה שמשהו פה לא בסדר. מאיפה יבוא הרגש הזה אם לא הייתה לי מחשבה? משהו פה לא בסדר. אחרת ממה האכזבה? ואגב, האם זו אכזבה של שלמה כלפי האיש, רגש, או בכלל אכזבה כלפי עצמו, חוויה בשפה של שלמה? אני לא אומר שאין מצבים שבהם רגש קודם למחשבה, בוודאי שיש. אבל יש גם מצבים שבהם מחשבה, אוי, יצאתי לחפש מלוכה ומצאתי איש בגופייה, מובילה לרגש, לאכזבה. שני הכיוונים האלה בהחלט אפשריים. אבל נמשיך. הטענה הבאה של שלמה היא שהאכזבה עצמה, הרגש, אינה אלא תוצאה של שלב נמוך יותר בסולם, החוויה. חוויית הבלבול והתדהמה, חוויה זו לטענתו, היא שהובילה לאכזבה. רגע, בלבול ותדהמה ממה? ממה הבלבול והתדהמה? מה קדם להם? מה הוביל להם? ממה הם נוצרו? לטענתו של שלמה לא מאכזבה, שהרי זו לפי המודל הגיע רק אחרי. וגם לא מהמחשבה אלוהים איזו פשלה, שכנפי המודל גם זו נולדה רק אחרי. כתוצאה מאכזבה. אז מניין צמחה לה החוויה של הבלבול? אוקיי, מההוויה. תסתכלו על הדפים שלכם. חוויית הבלבול, כלשונו של שלמה, לטענתו של שלמה, של המודל, לא נולדה מהמחשבה שמשהו פה לא בסדר, או מרגש האכזבה, אלא מקריסה במימד ההוויה הראשיתי, שבו שלמה מגדיר את עצמו, אני מרגל. ובדרך הביתה אומר שלמה, הבנתי שאין לי את הוויית המרגל. אוקיי, אז א', אני לא יודע מה זאת הוויית מרגל. בטח לאדם שמעולם לא התנסה ברגע אחד של ריגול בחיים שלו. זאת לא הוויה. יש לנו מילים אחרות לדבר הזה, למשל פנטזיה. בפנטזיה, כמו דמיון או חלום, למשל, נמצאים במקרה הטוב עבור שלמה, איפשהו באזור של המחשבה, מודעת או לא מודעת, ובמקרה הפחות טוב עבור שלמה, והיותר הגיוני, פשוט לא נמצאים בממדים האלה. איך יכול להיות שאני מרגל זו הוויה, תשתית הנפש, הקנבס עליו הכל מצויר, אני מזכיר לכם, לא פחות עבור מי שמעולם לא היה מרגל אפילו. אבל חוסר ההיגיון של המודל הזה לא מסתכם בכך. שכשלמה מבקש מאיתנו להשתכנע שקריסתה של הוויה מדומה זו, שמתרחשת, אני מזכיר, רק בדרך הביתה, לאחר שהתרחשה הפעולה, היא שהולידה את חוויית הבלבול, שיצר את רגש האכזבה, בלי שום מחשבה, ומשם נוצרה הפעולה. מצטער חברים, זה לא הגיוני בשום צורה. שרקו צודק, תיאוריות הן חשובות, אולי אפילו חתיכיות, אבל לעתים הן פשוט לא קשורות בשום דרך לאופן שבו הדברים מתרחשים בעולם. אז הנה הצעה שונה לתנועה בין הממדים, שנראה לי שעושה הרבה יותר שכל. שלמה מגיע לדירה, הגופייה הלבנה פותח. הדבר הראשון, לפני הכל, היא תחושה עמוקה, לפני הפעולה, לפני הכל, שמשהו פה לא בסדר. אני אפילו לא בטוח שזאת מחשבה, אבל נניח מחשבה. משהו פה לא בסדר. אז נולדת חוויה.
מהמחשבה נולדת חוויה. מה הולך פה? אני מבולבל לגמרי. ובעוד חוויה זו הולכת ומציפה אותו, שלמה רואה את החיוך על פניו של האיש שלמולו, הוא מתמלא אכזבה, ואולי זעם, רגש, אוקיי? יש לנו מחשבה וחוויה ורגש, והרגש הזה שהוא מאוד לא נעים לו, גורם לו לשאת את רגליו משם והלאה הפעולה. ואז, כששלמה נוסע הביתה, אכן מתעורר ממד הוויה. אחרי הפעולה, כתוצאה מהפעולה, ואחרי המחשבה והרגש והחוויה, מתעורר ממד הוויה עמוקה שעיקרה בושה. בושה ראשונית, בושה תשתיתית, כיאה למימד ההוויה. שאומרת, שלמה, שוב אתה והפנטזיות שלך, מה חשבת לעצמך? מרגל זו לא הוויה, אבל בושה על פנטזיות גרנדיוזיות דווקא כן. והבושה הזו, שהיא מאוד צורבת, מודחקת, ומורחקת מהנפש, אני מזכיר לכם, מורחקת מהנפש לבלי חזור. אז הנה, מחשבה, חוויה, רגש, פעולה, הוויה. לי זה נשמע הרבה יותר הגיוני במקרה הזה, נכון? אבל אל תצמדו לסדר הזה, זאת רק דוגמה. יש עוד הרבה אפשרויות לסדר גם את הסיפור הזה, ובכלל. יש הרבה אפשרויות לסדר את הממדים. אז בואו נתאר את הדברים כפי שהם באמת קורים בעולם. כל תרגיל נהלך, כאילו. האמת היא שאין קדימות לאף אחד מהממדים הללו. לא התפתחותית ולא בחיינו הבוגרים. החוויה של התינוק אינה קיימת לפני הפעולה שלו, או לפני האינטראקציה שלו, הרגש עם אמו. היא נבנית מהם ובונה אותם. החוויה שלי כרגע אינה קודמת לרגש שאני מרגיש אליכם אליי וממני אליכם, והרגש הזה שמתעורר בי הוא תוצאה של הפעולה שלכם. ואם הוא מספיק עמוק, הוא מספיק מתמשך, הוא גם יכול לשנות את ההוויה שלי. הממדים הללו, ואולי גם נוספים, אינם מסודרים בסדר היררכי, כזה או אחר, אלא נמצאים כל הזמן באינטראקציה ובתנועה מתמדת. במילה האחרונה על טיפול. מטרת הטיפול אינה כמובן, כפי שטוען שלמה, לחזור ולעשות סדר בממדים ובהיררכיה שלהם. מטרת הטיפול, אם כבר להשתמש במודל של שלמה, בממדים האלה, היא לאתר פקקים בתנועה השוטפת ביניהם. לאתר חסימות. אלה יכולות להיות חסימות של תכנים מסוימים, דברים שאדם לא יכול להרגיש כלפי אחר, דברים שאדם לא יכול לחוות, דברים שאדם לא יכול לחשוב, או דברים שאדם לא יכול לקבל כחלק מההוויה שלו, כמו בושה על פנטזיות גרנדיוזיות שמתנפצות, ואלה יכולות להיות חסימות של ממדים שלמים. למשל, אדם שהרגש כל כך חזק ומציף אותו עד שחשיבתו משותקת. או אדם שממד הפעולה כל כך השתלט עליו עד שנחסמה יכולתו לחוות. מקור המצוקה אינו בשיבוש הסדר ההיררכיה המדומה והתנועה הסדורה שלו, אלא בחסימות, בקשרים, בהדרות, הפוגעים ביכולות התנועה החופשית של הנפש. התרתן של חסימות אלה, כפי שהראיתי בהרצאה שלי, אינה כרוכה ביכולת של המטפל לעזור ולסדר משהו, אלא ביכולת שלו לעבור, יחד עם המטופל שלו, בין התכנים ובין הממדים, כאלה הקשים למטופל, וכן כאלה, כמו שאמרנו, גם שקשים לפעמים למטפל. שכן רק כך, באמת, התיאוריה לא תחסום את מה שמתרחש, אלא תהיה, כפי שכולנו מאוד רוצים ומקווים, חלק מהותי, ממשי ואמיתי ממנו. תודה. תודה רבה בועז, וגם על ההלימה של ההפתעה בחלק המפתיע. שלמה, אתה מוזמן לתת פייט, 10 דקות. בועז, לא הבנת כלום. אני מניח שרוב השומעים, עוד טרם שהתחיל הבוקר, משוכנעים בתוצאתו הסופית. שהיא אגב נכונה. גם וגם. צריך גבול, צריך סדר, צריך ארגון, אבל לא צריך סדר, אבל גם צריך חופש. ננסי מקוויליאמס, שהיא מאוד בולטת בעולם שלנו
בעולם שבו אנחנו מדברים על סדר בתוך החשיבה הדינמית אנליטית, סיכמה זאת כדרכה בפשטות, סדר וסמכותניות לגבי התהליך, חוסר ודאות לגבי התוכן. אבל הסיכום הזה לא מייתר את הדיון בבוקר הזה. היות ואני טוען לקדימות, סדר שמקפל בתוכו גם ידיעה סמכותנית, הוא תנאי מקדים לחוסר ודאות. בלעדיך בועז, אני טכנוקרט משעמם, שמתעקש לקרוא את שירת הנפש כאילו היא הוראות הרכבה של איקאה. משהו שמפורט על כרטיס מעוצב דו צדדי. ואני מודה, זה לא ממש מחמאה שמרימה אותי, כי באמת בלעדיך בועז אני משעמם. אבל בלעדיי בועז יקר, מצבך עגום בהרבה. אתה פשוט לא קיים. בשביל שתוכל לשחק באופן יצירתי כל כך, אתה חייב אותי. כלומר, אתה חייב מסגרת כלשהי. בשביל שמשהו יהיה משהו, הוא חייב להיות עם גבול, עם צורה ועם ארגון פנימי. כך היה מעולם. מאריסטו שקבע במטאפיזיקה שדבר זה חומר פלוס צורה, או בניסוח אחר, עצם הוא צורה שהתממשה לה בחומר, ועד ויטגנשטיין המאוחר, 2300 שנים לאחרי, שקובע שמשמעות נוצרת בתוך משחק לשוני שיש בו כללים והבחנות והקשרים. אתה בו זקוק למסגרת, לרעיון מארגן, שאם לא כן, לא היית מדבר על הנפש. היית מדבר על תופעות נפשיות, אבל אתה כן מדבר על הנפש. והיא עומדת כדבר, היא מחויבת בתשתית, בארגון, בסדר. הגישה ההתייחסותית, שבועז הוא מהמחוללים ומהנציגים המובהקים שלה כאן בישראל, חובבת מאוד את מה שבועז עושה. לפרוע סדר, למצוא משמעות ברווחים. בקרב ההתייחסותים, היעדר קוהרנטיות, נתפס לעתים לא כחולשה מבנית, אלא כסימן ליצירתיות, לאותנטיות רגשית. במקום שבו זרמים אחרים מחפשים תובנה, ההתייחסותים מוצאים עונג באי ודאות, ומכנים את הפיזור הזה מורכבות עד כדי לעג לסדר. זה נוח, זה סקסי, זה נורא יצירתי, אבל זה לא בהכרח מרחיב את היקפה של התיאוריה או מעמיק את מרכזה. אבל במתח הזה, שבין סדר לבין תנועה יצירתית, גם ההתייחסותיים מבינים דבר מה או שניים. יש מהם, לדוגמה אבן הופמן, שאומרים בצורה ישירה וגלויה, בשביל לאפשר חופש, ספונטניות, חשוב שיהיה גם סדר, ריטואליזם. אחרים מכניסים סדר דרך זה שהם דורשים תוצאה. גם כשהם תוקפים את הסמכותיות והנוקשות של חלק מהמודלים האנליטיים, והם מבקשים המון חופש, בייחוד מצידו של המטפל, הם דורשים שבסופו של דבר טיפול יהיה מוכוון תוצאה, ותוצאה דורשת סדר. רבים במסגרת ההתייחסותית, כמו סטיבן מיטשל שחביב על שנינו מאוד, מדגישים שגם אם התיאוריה, הכרטיס שאתם מחזיקים, היא לא אמת, וכל תפקידה הוא לשרת אמת קלינית מורכבת, הם עדיין רואים בדבר הזה כפועל, באופן כזה שהוא מסדיר את הדברים. ואחרים אומרים מפורשות, נגיד דונלד סטרן, הסדר הוא הכרח בסיסי לפעולה נפשית תקינה. הסכמות הקיימות, הדפוסים, התיאוריות, כל אלו מהווים אחיזה שמאפשרת מובן ויציבות, ובתוכה יבוא החופש. אגב, גם בועז אומר את זה, כשהוא אומר איך אפשר לתאר פקקים וחסימות אם אין סדר. חסימות איפה? פקקים איפה? קשרים איפה? צריך להיות איזשהו סדר מסתבר שדרכו תוכל לעבוד. ולרשימה המפוארת הזאת ניתן להוסיף גם את בועז, כמו הופמן ורניק ורבים אחרים, גם הוא מסכים שיש משהו בסיסי. הוא עצמו מתייחס לעיקרון הפעולה של הנפש, לזה שהכל זז, אבל עדיין יש עקרונות פעולה, וכדאי שהם יהיו ניתנים להדגמה, להתגור ואפילו לשכלול. וחשוב לי להבהיר את מה שברור לי, אבל עלול להיות נסתר מעינכם. הסדר שהתיאוריות מבקשות להציע בשדה הנפש אינן ספקולציות פרועות או מחשבות בלתי מנוסחות של מדענים חיוורים מאורות הפלורוסנט שבמעבדות המחקר. לא ולא ולא.
כשבועז אומר שמבחינתו הכל חוויות, חשוב שתדעו, לא הכל חוויות. מקודדים מיומנים ומערכות בינה מלאכותית יודעים להבחין בין רגשות וחוויות בדיוק של 99.2%. זה ממש לא אותו דבר. ועוד חשוב שתדעו, 5 העקרונות של ממדי הנפש הם תוצר מחקרי, חקר של אלפי מקטעים קליניים שנותחו על ידי מערכות שיודעות לעשות את הדברים האלה. ממדי הנפש ועקרונות הניהול שלהם הם לא הנחה, כלל אצבע או תחושה, הם אומרים משהו על מסגרת הפעולה של הנפש האנושית, שהיא תוצר של בירור, של אתגור, של שיפור, של בחינה בעולם האמיתי, ולא של התמסרות אל עבר חופש שלא נגמר. בועז שואל 4 שאלות. מהי מטרת הנפש לנוע בין החוויות השונות? מהו המכניזם הנפשי? מובחנות הנוצרת מפעולה של כוח החיבור וכוח ההפרדה? מה עשוי להתקלקל? החיבור, כמו בדיסוציאציה, או ההפרדה, כמו נגיד בפרנויה, וכיצד מתקנים את אותו קלקול, שזה הטיפול, החזרת כוחות החיבור וההפרדה לכלל פעולה. בועז נע לו, ואני מודה בצניעות, נע עד כדי רוקד לו, במימד החוויה, נע ונד. ולא רק בקומה הפרטית שלך, בועז, אתה נע, בצדק רב אתה פונה גשר אל האחר, ואומר לנו, כאשר כוח החיבור התוך נפשי שבין החוויות כושל, הנפש פונה אל כוח החיבור של האחר, זה שקיים ותמיד הוא הרי קיים, עם הזולת. אבל, והאבל הזה הוא נורא משמעותי, בועז נותר תמיד במימד החוויה, בקומה של החוויה. וגם כשהוא פונה החוצה אל האחר, הוא פונה אל קומת החוויה של האחר. אבל אולי במקום, או אדייק בנוסף לבנות גשר צודק אל האחר, ראוי גם לשקול את האפשרות לפנות למעלית הקרובה ולרדת קומה אל מרתף ההוויה, לגלות בו את המחבר והמארגן, לדוגמה, לגלות שבין שניים יש דברים נורא עמוקים שמחברים אותם יחדיו. ואולי דווקא לעלות לקומת הרגש, וממנה לקומת המחשבה והפעולה, ולגלות שבקומות העליונות, רגשות, מחשבות ופעולות, דברים כן מתחברים. המודל ההוריזונטלי הנפלא שלך, בועז, הוא לכן, אם אני ארצה להיות קטנוני, 5, בדיוק. 5 משובחת, אבל 5 ממודל רחב יותר, שאנחנו, אדריכלים של טיפול נפשי, אמורים להיות מחויבים אליו. ועוד דבר אחד אולי מהותי יותר. תנועה הוריזונטלית, מעבר לכך שהיא לא מנצלת את הקומות הסמוכות ורטיקלית אליה, מעוררת את השאלה לאן, אולי אפילו למה. המודל ההוריזונטלי שבו אתה בועז לחוד, בקומת החוויה, דן אותך לתנועה אין סופית בקומת החוויה. אבל מטרת הנפש היא לא לנוע בתנועה בלתי נגמרת בין החוויות השונות. בספר ראי נחת כתב פסוע ששנינו מאוד אוהבים, שמטרתה של ספינה היא לא לשוט אלא להגיע. ולנו אנשי הטיפול מוטלת אותה חובה, להגיע. אנחנו מחויבים לאתיקה של שינוי, של הרחבת הפוטנציאל של המטופל, וזה בקומת ההוויה. של שכלול מנעד החוויות שלו, וזה בקומת החוויה. של ריכוך מערכות היחסים שלו, וזה במימד הרגש. של חשיבה מסתגלת ומותאמת מציאות, שזה בקומת המחשבה. וכן, גם של פעולה מיטיבה שמחכה לנו בקומה העליונה. ובכל אחת מהכוחות האלה נדרשות תנועה וחופש. אבל רק התפיסה הרחבה הזאת, שיש בה את המסגרת הוורטיקלית המשתכללת לה בכל קומה, בחקר הוריזונטלי, רק היא יכולה באמת לנמק את המימד האתי של מה שאנחנו, אנשי טיפול, זכינו לעשות. תודה. טוב, אז תודה לשניכם. אנחנו אחרי הטיעון הנוסף מבינים ששלמה חושב שבלי הסדר שלו הריקוד של בועז קורס, ואילו בועז חושב שהמודל של שלמה מאוד חתיכי, אך לא עומד במבחן המציאות. אז אנחנו נעבור עכשיו לשלב שאלות ההבהרה. אני הכנתי שאלה לכל מתמודד, ואחר כך נפתח גם לשאלות מכם הקהל. ואני אתחיל עם שלמה, ואני
רוצה להתייחס למודל המאוד מאוד סדור והיררכי שאתה מציע. למה הצורך הזה בהיררכיה? אתה לא מתמכר פה קצת לסדר הישן? מה רע? מציע לנו בועז מודל של אורגן אורות אופקי. פעם זה נדלק, פעם זה נדלק, פעם זה נדלק. הרוח נושבת מכל מיני כיוונים. למה להצמד לסדר הישן, המסודר, הממודל, אנכית? יש לך מיקרופון? כן, אחר כך נעביר לבועז. קודם כל, כי אמא שלי שחובבת סדר נמצאת פה בקהל. זו סיבה מצוינת. אני מפחד ממנה. אבל אני רוצה לתת על זה מחשבה. כי הרי אני חושב שבועז לא באמת מסכים איתי, וגם אני חושב שלא אני באמת מתווכח עם בועז. אבל אני רוצה להגיד משהו על למה אני בסדר, ולמה בועז בריקוד היצירתי. אני פסיכיאטר, אני בפסיכופתולוגיה מאוד קשה. אני במקום שבו אני כופה טיפול. אני במקום שבו אני לוקח חופש מאנשים. אני במקום שבו אני נותן תרופות כנגד רצונם. אני במקום שבו ביומיום שלי, אני לא מדבר על הקליניקה, אני מדבר על שלוותה, אני פוגש אנשים שהמרחק בין מה שבועז ידידי מבקש לעשות ובין מה שהם מסוגלים לעשות הוא כל כך גדול שאין לי ברירה אלא להכניס סדר. אני מרגיש את עצמי, זה ממש לא עד כדי כך מגלומני, כמו אלוהים בספר בראשית. בקטנה. בספר בראשית. אני קודם כל צריך לעשות איזשהו סדר. קודם כל שמיים וארץ, ואז ים, יבשה, ואז אור וחושך, ורק אז ביום השישי אני מרגיש שאני יכול להזמין את בועז ולהגיד לו, הנה האדם, ועכשיו בהינתן כל הסדר הזה בוא נשחק. ואני רוצה אולי שתשימי לב בתפיסה שלי, החופש היקר כל כך שבועז מציע, שברור לכם שהוא גם בתוך הפרקטיקה שלי, בשיר של עמוס נקרא, השיר של עמוס השני נקרא נון בית. זה נון בית. זה משהו שהוא נוצר כמשהו מצטרף, הוא נורא חשוב, הוא באמת האנושי, אבל הוא מצטרף לדבר שאני מאפשר אותו בזכות זה שאני נותן את הסדר. בועז, אנחנו עוברים אליך עם שאלת העברה שלך. אז באמת הצעת לנו מודל מסע אודיסאי כובש לב, אפילו קראנו לו דמוקרטי ודיאלוגי, אבל אולי אתה התמכרת קצת לפריעת הסדר. אולי צודק שלמה כשהוא מצטט את פסואה, שאומר שהארגונאוטים יצאו כדי לחפש ולא כדי למצוא, ושזאת פריבילגיה שאנשי בריאות נפש פשוט לא יכולים להרשות לעצמם. טוב, אז אני אגיד משהו על הארגונאוטים. בעולם השייט יש שני סוגים של שייט. יש סירות מנוע ויש סירות מפרש. היריבות בין אנשי המנוע לאנשי המפרש היא בערך כזאת. אנשי סירת המנוע טוענים בתוקף שבעזרת סירת המנוע המהירה שלהם הם יכולים להגיע במהירות ממקום למקום. אנשי סירת המפרש טוענים שהם כבר שם. עכשיו בואו רגע אחד באמת ברצינות. אני לא חושב שהמודל שאני מדבר עליו הוא מודל שמתעלם מהעובדה שדרוש סדר. אני תיארתי חוקים, תיארתי פעולות, הצעתי סדר. אבל אני חושב שבסוף ההבדל בין המודלים שלנו הוא בין מודל שאומר בראשית יהיה סדר ואז תהיה תנועה, לבין מודל שאומר בראשית יש תנועה וחייבים לקבל אותה ואי אפשר לשים אותה באיזושהי היררכית ואז בתוכה נחפש איזה שהם חוקי הסדרה. אני מאוד אהבתי כשדימית את עצמך לאותו יצור, איש, אלוהים, ששם אדמה ויבשה וים ואור וחושך ובעלי חיים ואדם, אבל שלמה הוא לא נתן קדימות לאף אחד מהם. הוא שם את כולם בעולם ואמר להם, ועכשיו ללא שום קדימות, ללא שום היררכיה, אתם תתחילו לפעול בעולם.
אני לא חושב שזה נכון להגיד שבעולם הפסיכוטי הסדר יותר חשוב מהתנועה, ובעולם של, לא יודע, נקרא לזה הפרעות יותר קלות, התנועה יותר חשובה מהסדר. אני חושב שהמציאות היא, העובדה היא, שהנפש היא באמת, כמו ששם הוסייני מתאר, נון בית, הוא תמיד החלק הכי חשוב בשיר. בכל דבר. תמיד הנון בית או הסוגריים הם המרכז. אז אני אומר, ברור לגמרי שתנועה, בלי איזה שהם חוקי ההסדרה, בלי איזה שהם מגבלות, תהיה כמו צבעים שעפים בלי שום מסגרת. אבל חייבים לכבד קודם כל שהתנועה הזאת היא קיימת, שהתנועה הזאת היא לא היררכית, אלא הוריזונטלית, ובתוך קיומה של התנועה ההוריזונטלית צריך לחפש חוקים. כי צריך לעשות טיפול. היית מסכים בו, אני לא אמרתי שסדר הוא יותר חשוב, אני אמרתי שלסדר יש קדימות. היית מוכן להגיע לפשרה שבה אנחנו נגיד שלסדר יש קדימות, ובהינתן לפריאתו של הסדר יש משמעות? אם תפתח, שלמה, כל מיתולוגיה שהיא, אתה תראה את המשפט הבא. בראשית היה תוהו ובוהו. אוקיי? אין קדימות לסדר, יקירי. הקדימות היא תמיד לתנועה החופשית. בתוכה צריך לנסות, קודם כל לכבד אותה ואז לייצר סדר. אין קדימות לסדר בשום מקום בעולם. יקירי בועז, התמכרת לתוהו ובוהו. זה קצת בעיה. אני רוצה עכשיו אנחנו עוברים כבר לרמת אנחנו רוצים גם להשאיר זמן לשאלות של הקהל, אז אם יש באולם שאלות, זה הזמן, חברים מוזמנים, ואני אחזור על הדברים כדי שכולם ישמעו. כן. למדתי שכדאי להיות שני. אני אתייחס קודם כל, האם מטרתה של הנפש הוא לחמוק מסבל, אבל לא במובן הפרוידיאני, אלא בדיוק במובן שדיברתי עליו היום. המודל שתיארתי הוא לא מודל שחומק מסבל, כמו הנה יש פה משהו של סבל ואני בורח ממנו. הוא להפך, הוא מודל שלוקח את הסבל אל תוך הסיפור, ולוקח את הכאב אל תוך הסיפור, ובמובן זה הוא להרגיש טוב, שבסוף כולנו רוצים להרגיש יותר טוב מאשר להרגיש יותר רע, מזה אי אפשר להימנע, אבל להרגיש טוב הוא לא איזה להרגיש טוב שטחי כזה, שבו אני בורח ממה שרע, אלא להרגיש טוב בזה שאני כולל בתוך הנפש שלי גם את מה שרע. ובמובן הזה, רינה, אין דבר אתי מזה, בטח לא בימים האלה. כי בימים האלה כולנו, מה שמנסים לעשות, זה להשאיר את הרע מחוץ לנו. שם יש הרע ופה יש טוב. לכל אחד אצלנו היום ולכל אחד מכם באולם יש מישהו שבעיניו הוא הרע.
יש מישהו שיגיד, החמאס זה הרע ואנחנו הטובים. יש מישהו שיגיד, בן גביר הוא הרע ואנחנו הטובים. לכל אחד יש את הרע שם ואת הטוב פה. המעשה של התנועה הזאת הוא אתי כי הוא מאפשר לכל אדם להחזיק בתוכו את כל החלקים, לא לפצל, לא להדיר. וזאת אתיקה. אתה רוצה להוסיף עוד משהו? קודם כל אני חושב שאני מסכים איתך, אני רק רוצה להגיד שאני חושב שהשאלה הזאת, רינה, רק אני אגיד את זה לקהל אולי, שרינה היא בעצם מורה, היא מורה גם של שנינו. היא קצת האימא התיאורטית שלנו, אז אנחנו מדברים מאוד בצניעות ומאוד בחשש ממך. אבל אני רוצה להגיד שהשאלה הזאת, אני חושב, היא שאלה נורא נורא מדויקת, כי אנחנו באמת באים ממקומות אתיים מאוד מאוד שונים. אני בא ממקום אתי שבו אני עושה פעולה עם חלק מהמטופלים שלי. אני עושה פעולה, אני מגביל מטופל, אני מגביל מטופלת, אני לוקח נערה בת 19, מגביל אותה ונותן לה זריקה נגד רצונה, אני עושה פעולה. זה דבר שבועז, הוא לא נמצא שם בעולם הזה, הוא נמצא פחות בעולם הזה, אני מנסח את הטיעונים שלי, מחשבה, מול ועדה פסיכיאטרית, אני נמצא ברפורט רגשי איתה, אני נמצא עם עצמי בלילה, כשאני הולך לישון אחרי שעשיתי את כל הדברים האלה, ואני מגדיר את עצמי בדרך הדבר הזה. ובמובן הזה, ואולי כדאי להגיד שבאתי לפה עם יותמי, ואמרתי לי יותם בדרך, תקשיב, בועז ואני באים מעולמות מאוד שונים. אנחנו באים מעולם שבו אני בלית ברירה זז ורטיקלית, ובועז יש לו פריבילגיה להיות בהוריזונטלי, ובמובן הזה אני חושב שאנחנו באמת באים מעמדות אתיות, שעמדות אתיות מאוד מאוד שונות. ועוד דבר שרציתי לומר, זה שאני לא חושב שאנחנו יצורים שמסתלקים מסבל. אנחנו יצורים שקודם כל מחפשים משמעות. אני מוכן לסבול המון סבל בתנאי שיש לי משמעות. בשביל זה כולנו פה בישראל. קשה לנו, אבל יש לנו פה משמעות. ובשביל למצוא משמעות, אני לא חושב שאתה יכול להיות לחוד באזור שבו אתה מתעסק רק בחוויה. כי משמעות היא תוצר שיש בו חיבור גם של מה שאתה עושה, גם של מה שאתה חושב, גם של איך אתה מרגיש כלפי מי שנמצא לידך, גם של איך אתה מרגיש עם עצמך, ואולי בייחוד של מי אתה ואיך אתה בעולם הזה. אני יכול להגיד רגע במילה? אני אגיד שני דברים. ראשון, אני לא חושב שבמודל שלי, אם נדבר רגע באמת ברצינות, ואיך שתיארתי אותו יש רק חוויה, ראינו את כל 5 הממדים, כולם קיימים שם, פשוט אופן התנועה ביניהם מסודר אחר. ברור שיש פעולה. אני רגע אחד טוען שאין בעולם פעולה, אני רגע אחד טוען שאין בעולם מחשבה, זה הרי אבסורד מוחלט. ואני אוסיף ואני אגיד, ולכן אני גם לא טוען את זה, זה תורי להגיד, לא הבנת כלום. אבל אני גם רוצה להגיד עוד משהו, שלמה, אני מבין, ועכשיו אני לא אומר את זה בעקיצה, אני מבין שחייך המקצועיים מאלצים אותך לחיות כאילו שיש סדר היררכי בעולם. בסדר, רק אל תעשה מזה תיאוריה. אוקיי? אתה מוגבל לפעול כך, כי ככה אתה מוגבל לפעול ואני מכבד את זה וזה נהדר, אבל זאת לא תיאוריה. שירו זמן לעוד שאלה. אוקיי, אז רק אגיד משהו אפרופו הנ"ב. אני לא חושב שיש בינינו עוד פעם שאלה מה יותר חשוב. אני חושב שבשביל לפרוע סדר, אתה צריך שיהיה לך איזשהו סדר ראשיתי, ומה שאני מנסה להגיד הוא שאני מייצג את הצד הראשיתי של הסדר הזה, once זכית בו, כלומר once אתה לא פסיכוטי ואתה לא באשפוז, ברוכים הבאים לעולם שלך. ולכן יפה עשתה, דנה, יפה היא עשתה, שההרצאה שלי הייתה ההרצאה הראשונה. כי באמת, היא מייצגת את ראשיתו של המהלך הזה. אני אזכיר לך שיש לך גם את האחרונה. גם אתה וגם. בלתי נסבל. עוד שאלה אחת מהקהל? כן. בהמשך למעבר בתיאוריה האימא התיאורטית, כשעשיתי את צעדיי הראשונים בפסיכותרפיה, המדריך הראשון שלי, קראו לו שלמה, הסביר לי מה זה setting, למה חשוב 50 דקות בסיום השעה, וככה נתן לי מטאפורה של משחק טניס. הוא אמר, מה שקורה בטיפול זה כמו הקווים של הגבולות, הסטינג, זה כמו הקו שמסמן את גבולות המגרש. מה שקורה בתוך זה תמיד ביחס למה ששם. המדריך השני שלי בפסיכותרפיה, קראו לו בועז, הוא גם משתמש במטאפורה מעולם הטניס. הוא אמר, שרצה להסביר על קיפאון טראומטי, הוא אמר, זה כמו שיש לך אזור שלם בתוך המגרש שאסור לדרוך שם. אתה לא יכול לשחק בחופשיות.
נדמה לי שיש פה הסכמה ברורה שבכל מקרה יש משחק, והמשחק חייב שיהיה בו גם איזה חופש בתוכו, וגם את הקווים שתוחמים אותו, איזה עקרונות מארגנים. השאלה היא יותר על איזה מין משחק זה, או איזה מין חוקים, ומה רמת סוג היחסים ביניהם. איזה מקסים זה שיש פה סבתא, הורים ונכד, נכון? אני רק רוצה להגיד משהו אחד. אני חושב שהיה לך מזל גדול, בורכת, סוג של השגחה עליונה, שאני הייתי הראשון והוא היה השני. אם זה היה הפוך, מה היינו עושים עם הדבר הזה? אני לא אגיב לזה. יש גבול גם לניסיון לעשות סדר מלאכותי שכזה. אבל, אורי, אני חושב שאתה מאוד צודק. אני אמרתי לך שאני חושב שאני אשמח שאתה תבוא, ואני חושב שאתה צודק. אני חושב שבסוף ברור לכולנו שיש פה כוחות שפועלים, ויש פה משחק. ובתוך המשחק הזה אנחנו כמובן צריכים גם חוקים. אבל אסור לנו לחשוב שא', שהחוקים האלה הם הבסיס הם לא החוקים. הבסיס הם הדברים הבסיסיים. וב', שוב, הדיבייט שלנו, אני לא חושב שבסוף הוא על השאלה האם יש תנועה ויש חוקים ומה בא קודם, אלא דווקא הוא על מקום אחר. האם החוקים האלה הם היררכיים או הם מרחביים? שנינו בסוף בונים חוקים, אבל החוקים שלנו שונים במהות שלהם. אתה מאוד מאמין בסדר היררכי, כנראה שככה חושב אלוהים, ואני מאמין מאוד בסדר הוריזונטלי, כי כנראה שככה חושבים אנשים. וככה פועלת גם הנפש שלהם, נו מה לעשות. אפיקורסית ואחרונה. אחרונה בקצרה. האם, אני אדבר על ההשערות שלכם, לא על תיאוריות, לא על חוקים, אבל האם ההשערות הן ברות הפרחה? קרי, האם אפשר, או היום או בעתיד, אפשר יהיה בכלל למדוד את המרכיבים ולאפיין אותם, כדי לתת את התשובה ולסדר את הוויכוח ביניכם? לי חשוב להגיד, תודה על השאלה, היא לא הייתה מוזמנת. כל אחד מהעקרונות ששמעתי ממני, שבועז מתעקש לא להאמין בהם ולהחליף אותם בעקרונות שיש לו, שלא ממש שמענו אותם, כל אחד מהם פורסם בספרות. אני אתן רק דוגמה אחרונה, בדיוק לפני 3 שבועות, התפרסם המאמר שלנו שמראה בדיוק את העיקרון החמישי, שככל שהנפש יודעת לזוז יותר, והטיפול יודע לזוז יותר, הוא גם יותר יעיל. זה לא מאמרים תיאורטיים, חברים. לוקחים עשרות אלפי מקטעי שעות, מכניסים אותם לתוך מערכת שיודעת לנתח אותם, ומראים מה טוב ומה לא טוב. הידיעה שאין דילוג על מימד, מה שבועז התנגד לו, היא לא פרי מוחי הקודח. היא פרי פוסטולט מדעי שאתה יכול להוכיח אותו. אז אולי הדבר הזה קשור, דני, לחיבה המיוחדת שלי לסדר, שוב, על הנעימה ותודה, אבל בכל זאת הדבר הזה כדאי להגיד, הוא לא פוסטולט שלא נבדק, אלא הוא נבדק והוכח מדעית. טוב, אתם יודעים, כשאדם נגמרים הטיעונים, אז הוא אומר, מחקרים מראים. אוקיי, אז מחקרים מראים. המשפט האהוב עליי זה ש40% מהמחקרים מראים ש60% מהמחקרים טועים. אבל השאלה שלך, דני, היא באמת שאלה מאוד חשובה. אני חושב שמן הראוי, קודם כל, בוודאי שהיא ניתנת להפרחה, אני חושב שמן הראוי, ואני בהחלט אתן את דעתי על כך, להמציא סוג של ניסוי, או סוג של ממצא, שאם יסתבר שכך, הרי שהמודל הזה לא נכון. אתה צודק שמודל שגורס את כל הנתונים אל תוכו, הוא מודל גרוע. טוב, חברים, הגיעה השעה לבחור. איזה מבין המודלים שכנע אתכם יותר? כדי להנחותכם לפעולה מושכלת בשלב הזה, אני רוצה לחזור לדיבייט הפילוסופי המפורסם בין היידיגר לקסירר, שהתקיים בשנת 1929 בעיר דבוס בשוויץ. הוויכוח שם התנהל סביב פרשנות המתדיינים להגותו של עמנואל קאנט, אך כפי שכותב וולפרם איילנברגר בספרו זמן הקוסמים, העשור הגדול של הפילוסופיה בין 1919 ל-1929,
הפולמוס התנהל במובן מסוים סביב עתידה של הפילוסופיה בשפה הגרמנית. בסוף הדיבייט פנה היידגר לסטודנטים שגדשו את האולם ואמר, מן ההכרח הוא שתיקחו איתכם מן העימות בינינו את הדבר האחד הזה, שלא לכוון את עצמכם על פי הבדל העמדות בין האנשים המתפלספים, ושלא תעסקו בקסירר או בהיידיגר, או במקרה שלנו בבועז או בשלמה, אלא שתגיעו למצב שבו חשתם כי אנחנו שוב בדרך לטפל כמו שצריך בשאלה המרכזית של המטאפיזיקה. אז אני רוצה להזמין אתכם עכשיו לעשות את מה שהיידיגר הזמין את הקהל לעשות לפני כמעט 100 שנה, לא לכוון את עצמכם על פי הבדל העמדות בין המתדיינים, מנדלוביץ' או שלגי, אלא שתגיעו למצב שבו תחושו כי אנו שוב בדרך לטפל כמו שצריך בשאלת מהות הנפש והטיפול הנפשי הנגזר מכך. בטרם ניפרד ואזמין אתכם לצאת מהשביל שמשקף את עמדתכם, מזכירה לכם, שלמה ימין שלי, השביל הזה, הדלת הזאת לא קיימת בכלל, היא סגורה, אתם יוצאים או מהשביל הזה אם השתכנעתם מהטיעון של שלמה, או מהשביל הזה אם השתכנעתם מהטיעון של בועז, אבל לפני שנעשה את זה, אני רק אזכיר לכולנו כי השאלות שעסקנו בהן היום אינן מוגבלות לתיאוריה, אלה שאלות מעשיות מאוד, במציאות של כאב אינסופי מסביבנו. כשכתבתי את הטקסט הזה לראשונה, ל-13 ביוני, עוד היו עשרות חטופים בעזה, לשמחתנו הרבה. הם חזרו, עדיין נמצאים שם 2 חללים חטופים, והחברה הישראלית עדיין מתמודדת עם תועפות של כאב, אלפי משפחות שהתמודדו ומתמודדות עם ההשלכות של 7 באוקטובר, שחוות אותו כל יום מחדש. אז כולנו מצפים בקוצר רוח לעבור לשלב ההחלמה, גם של כל הפרטים וגם של החברה הישראלית כולה, לשלב של ריפוי, נאחל שנגיע אליו במהרה, נברך אתכם בשבת שלום, ונזמין אתכם להצביע ברגליים. חברים, לפני שאתם יוצאים, שלמה ואני בהחלטה ספונטנית החלטנו, ששלמה ואני יוצאים מפה, וכך כל אחד מכם יוכל לקבל את החלטתו, בלי שהוא יפחד שמנהל של בית חולים כזה או אחר ישפיע עליו. עדן, תרשמי בבקשה. תודה רבה, שבת שלום.